ערב טוב לכם כאן מרחבת היכל התרבות, שידור ישיר. טוב, טוב, בשער טוב, מה כל כך טוב הערב הזה? זה לא כזה טוב. האמת שעל הפנים, ינון מגל נמצא לידינו. שלום, העניינים, מה נשמע? עשינו לכם הפתעה. מה קורה פה, תל אביב? מה נהיה? תל אביב, יא חביבי, תל אביב. מה? תשמע, האמת שזה לא עת לשיר. האמת שאני מבואס היום, אני מרגיש טיפש. אני מרגיש שעבדו עליי בעיניים. אני מרגיש שראש ממשלת ישראל פשוט משתה בנו. שהוא מצד אחד במשך שנים מדבר הוא ובחירי הליכוד על כך שיש בעיה במערכת המשפטית. קלמה ליבסקינד עושה תחקירים מדהימים על ניגודי העניינים. מציעים, סמוטריץ' מציע להקים בכנסת ועדה לבדיקת ניגודי העניינים האלה. והליכוד נעלם, 13 חברי כנסת. תשמע, ראיתי את הציוצים שלך היום בטוויטר, כולנו היינו עצבנים, אז חשבתי שהטוויטר ניצח, אבל מתברר שהטוויטר לא ניצח את נתניהו. עכשיו תסביר לי, הבנו, כולם עצבנים. ראש הממשלה בורח מהמליאה. תסביר לי מה הרציונל של נתניהו, מה העניין. תסביר לי מה העניין, למה הוא עשה את זה. למה הוא הרים טלפונים לכאורה למירי רגב ולישראל כץ, אתה יודע מה, צריך לקרוא את כל הרשימה, רשימת הקלון של אלה שלא הגיעו, כן? ולמה הוא אמר להם אל תגיעו להצבעה? תשמע, האפשרות הבסיסית היא שנתניהו יודע משהו, יכול להיות שאנחנו לא יודעים. הוא השוויץ ברעיון לערוץ הכנסת שהוא יצליח לטרפד כל חוק נגד מערכת המשפט. ואני אומר לך פה, אני אגיד את זה פה בשידור, כשאני פגשתי אותו ממש לראשונה, בוא נגיד ככה, ינון, הוא דיבר דברים אחרים לגמרי. אבל הוא הצליח לטרפד כל דבר נגד מערכת המשפט, אז יכול להיות. אתה חושב שזה אידיאולוגיה? אג'נדה? כן, יכול. או שזה עניין אישי על המשפט שלו? גם וגם, גם וגם. שהוא חושב שזה אינטרסים אישיים שלו על המשפט שלו, והוא בעניין הזה אומר, סליחה, אני לא רוצה להסתבך עם השופטים. אני לא אפגע בכם. ואני, הנה כנרת ברשי עושה לי ככה לא עם הראש. היא אומרת לו, היא תכף תבוא. תכף תבוא והיא תגיד מה היא חושבת. לא, אני לא אפגע בכם, אתם לא תפגעו בי. אבל הרי ברור לכולם שבהזדמנות הראשונה שתהיה למערכת המשפט, הם יפנצ'ו אותו. או שהוא פוחד מבחירות. או שהוא לא רוצה בחירות. שגנץ וניסן קורן הבהירו לו שאם זה... ואשכנזי. שמעתי שאשכנזי דיבר לו יפה היום משהו? היה משהו כזה? כן, הוא אמר, אם אתם זה, אתם תעלו את... אנחנו נעלה את פרשת הצוללות ואוסיף כללה בסוף. באמת? כן. איזה כללה? עם האות השביעית. אני לא מדבר. תרציני? כן. אשכרה? כן, כלל, ברור. גם אשכנזי, מה חשבת? אני רוצה להישאר בנתניהו. לא, אבל יכול להיות ש... אתה אומר שהוא יכול להיות שהוא לא רוצה בחירות. ינון, הוא רוצה מאוד בחירות. הוא לפחות עד לפני שבועיים רצה. אם הוא היה רוצה בחירות, אז זה עילה לבחירות. אז למה לא? אז הוא לא רוצה בחירות. הוא לא רוצה בחירות. טוב, תוך כדי השידור אתם צריכים לדעת שיש פה... תולעת. תולעת, או פעיל חברתי, שקורא לעצמו ברק כהן. איזה פעיל חברתי? כן, הוא ככה קורא לעצמו שהוא מקבל... מה זה פעיל חברתי? עכשיו, אל תעצבן אותי. אוקיי, לא, ברור, הוא מקבל כסף מכל מיני אנשים עשירים, שהם תפקידם לרדוף אחרי אנשי ימין, אחריי, ואחרי ערוץ הימין. אבל למה אנחנו מצלמים את התולעת? אני לא יודע, הם קיבלו הוראות ממישהו, אני מוסק. למה המשטרה נמצאת פה והיא עוזרת לנו להמשיך להעביר את השידור הזה? יופי. אנחנו נקווה שנמשיך... זה היה דבר התולעת. זה היה דבר התולעת, בדיוק. אפשר להמשיך בבקשה? המשרת של העשירים המיליונרים, כן. בוא נמשיך... שלא לומר אשכנזים? בוא נמשיך הלאה. שלא לומר אשכנזים. אוקיי. עכשיו תראה, אם הוא מקבל כל כך הרבה, אם הוא כל כך רוצה בחירות, הייתה לו פה הזדמנות פז. למה הוא לא עשה את זה? אתה יודע מה? תגיד לי אתה. למה היום נתניהו עשה את הדבר המטורלל הזה? א', לדעתי הוא לא רוצה בחירות. אוקיי. לא רוצה בחירות, כי אם הוא היה רוצה בחירות, אם הוא היה רוצה בחירות, זה היה עובר, והיו בחירות. הוא לא רוצה בחירות. אוקיי. זה דבר ראשון. ודבר שני, שואל אמיתי, אני אפילו, אני מתבאס לחשוב על זה. לא יודע, כל הקטע... הוא שם עלינו פס? הוא מצפצף עלינו? תשמע, איילת טוענת, איילת שקד טוענת, שהוא בתקופה כשבנדלבליט, כשבנדלבליט היה יועש לפני הגשת כתב האישום, נתניהו עשה כל דבר כדי לא לעצבן את מנדלבליט. אתה איתי או נגדי? כן, אני יודע, אני שומע את זה, אני יודע. אתה שומע מה אני אומר? מה אתה טוען, שהוא ומנדלבליט סגורים? לא, מה שאני אומר זה שהוא עשה הכל לא לעצבן את מנדלבליט כשהיא הייתה מציעה כל מיני הצעות שלפגוע לצורך העניין בסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה או של המערכת המשפטית וכדומה. אז ביבי היה מנטרל את זה כי היא לטענתה, כן? הוא לא רצה להסתבך עם מנדלבליט בגלל לפני כתבי אישום. אתה יודע, עזוב את הילד, שכדי לשאול אותך. אז השאלה היא עכשיו, האם הוא עושה את זה? כי הוא לא רוצה להסתבך עם בית המשפט. תכף נשאל כנרת ברשי, אני רוצה לשאול אותך, הוא מבין שהוא חטף היום טיל? הוא מבין שהוא ניזוק בבייסלו? תשמע, ראיתי ברשת. כל הימין הלך עליו. כן, כל הימין הלך עליו. תקשיב, עם ישראל לא ברשת. זה מייצג לא בטוויטר, משהו. אתה ראית זה בטוויטר. מייצג. קודם כל, אני לא יודע מה היה בפייסבוק, שהפייסבוק זה יותר עם ישראל. אתה ראית בברנג'ה. אבל זה בא לידי ביטוי עכשיו ראית... שאנחנו משדרים. הצופים שלנו שלא נמצאים בטוויטר, מבינים שאנחנו זוהמים, אז הם רוצים לשאול למה.
הם מבינים שאנחנו מתבאסים מנתניהו. אימא שלי לצורך העניין. כן, אז זה מי שרואה את ערוץ 20, אבל מי שיראה את ערוץ 11, 12 ו-13, לא יראה זעם של הטוויטר. לא יודע. הוא יראה פרשנות שכל מיני אנשים שיגידו, עשה את הדבר הנכון. אז אתה אומר שהוא לא ניזוק? לא, כי בסוף הוא... יש אלטרנטיבה היום לביבי? אין ריבונות, אינון. יש אלטרנטיבה? לא יודע, אין ריבונות. אין ריבונות. אין ועדה לבדיקת ניגוד עניינים. אין. ואין איש מלבדו. ואין איש מלבדו. כנרת בראשי, ערב טוב. איזה כיף, סוף סוף חברה, נו, כן. תגידי, בוא, אני רוצה להבין אותך את הרציונל שלך. את יודעת מה? מה שלומך? בסדר, מה נשמע? מרוצה? למה אני מאוכזבת בטוויטר? בואו, גם אתם יודעים מה? גם פרקליטים שמשתפים איתי פעולה מהפרקליטות, רשמו לי דבר אחד נורא פשוט. אם הוא בורח, מה אנחנו נגיד? עכשיו אני אגיד רק דבר אחד בעניין הזה. ביבי לא מפחד מהשופטים. ביבי לא מכבד יותר את השופטים. ראינו את זה כשהוא נכנס לבית המשפט, ראינו את זה חד וחלק. זה לא העניין. העניין זה לא הכבוד. העניין זה ההסכם, זה ההסכם שלו עם גנץ. שהוא לא רוצה בחירות. מה שמדהים אותי, מה שיותר... הוא לא יכול לקחת עכשיו את עם ישראל לבחירות כשיש מיליון מובטלים. בואו, אנחנו לא, הוא לא מטומטם ואנחנו לא מטומטמים. וכחול לבן כן היו הולכים לבחירות? כחול לבן גם לא היו הולכים לבחירות, אבל כחול לבן כנראה אימו עליו בנושא של הצוללות, ואו שאימו עליו בעניין הזה, או שזה לא מתאים לו עכשיו להפר את ההסכם ואת את החוסר איזון שיש ביניהם. אבל אני רק לא מצליחה להבין דבר אחד, למה באמת, באמת עולת? נורא קשה לשמוע אותו, אז ראי, אל תתפסי. קבל זה כסף, תבין. אני יודעת. קבל זה כסף. אני יודעת, זה בן אדם שהלך וירק על קברים של חללי צהל. הוא ירק על קברים של חללי צהל? כן, כן, כן. מאז יהיה לי ולא יש סיפור ארוך. אבל נעזוב אותו בצד. אבל אני אגיד רק דבר אחד. מה שעזוי בכל הסיפור הזה, זה אותו כחול לבן שמקדש מאינטרסים אישיים את אותה מערכת, כן? ואת מנדלבליט ואת הכל כדי שלא יפתחו לו את הממד החמישי. אבל אותו כחול לבן שמקדש את המערכת הזאת אומר, אנחנו נבקש ועדת חקירה לצוללות. אבל סליחה, הרי הוחלט במערכת שאותה אתם מקדשים, התקבלה החלטה. אז אתם מערערים על ההחלטה של אותה מערכת שאתם... כנרת, לא הבנתי אותך. למה נתניהו עושה את זה כשהוא מודע לנזק שיקרה לו? למה עשיתם את זה פה בחוץ, בחום של תל אביב, במרכז הבימה, ערוץ 20? אנחנו רוצים לרדת לשטח, לעמך, לפריפריה. רוצים לצאת קצת, לראות. אני אסביר לך את הנקודה, שאלת שאלה טובה. תראי, תל אביב... כאילו להראות לתל אביב, לא, תל אביב... לא, אני אגיד לך מה העיקרון. תל אביב שולחת את אנשיה לבדוק ולהגיד מה קורה בכל מקומות בארץ, אוקיי? זכותנו לבוא גם לתל אביב ולראות מה העניינים בה, את מבינה? בסדר, אין בעיה, אני אצלם לך ואשלח לך, אני ואינו, נצלם, נשלח לך על בסיס יומי, אבל עושים אותנו בחום הזה, בחוץ. אוקיי, עכשיו תסבירי לי את נתניהו. מה הוא רוצה? הוא לא מבין שהוא נפגע פה? לא, ברור שהוא נפגע. נתניהו נפגע עכשיו מהמובטלים. נפגע מזה שבאוצר לא משחררים לו את הכסף שהוא הורה לשחרר, חבר'ה, צריך גם את זה להגיד. נתניהו נפגע בגלל שיש מובטלים. נתניהו ייפגע עכשיו בגלל שהם לא הסכימו לחתום על הדבר הזה. אבל אני לא יודעת, יכול להיות שנתניהו מבין שבסופו של דבר... זהו, נגמר הסיפור. אז בוא נדבר עכשיו על כחול לבן, כי אנחנו מדברים כל הזמן על הימין, ואמרנו שאנחנו מתנגדים למה שביבי עשה ועל החידלון שלו. אבל תסביר לי איך כמעט חצי מהכנסת תומכת בכך שלא יבדקו ניגודי עניינים של שופטים. אין לי מושג, זה הדבר הכי הזוי. הרי הם מעמידים את השופטים מעל החוק. הם כל הזמן בוחרים דמוקרטיה, הם כל הזמן בוחרים מדיקטטורה, הם כל הזמן רוצים שיהיה כאן שוויון, אבל הם שמים באמת את השופטים, את אנשי החוק מעל החוק. אלה אנשים שאין להם מושג לא בדמוקרטיה, לא בחוק, הם לא מבינים שום דבר בשקיפות, הם כל הזמן מנסים לתייח, הם כל הזמן מנסים לסגור את הדברים האלה, הם כל הזמן רוצים שהעם יחשוב שבאמת יושבים שם בירושלים בבית המשפט העליון אנשים קדושים ואין דבר כזה, גם שופטים יכולים לטעות, וראינו ששופטים טועים, ראינו את התחקירים שלהם, וראינו באמת שהשופטים יכולים לטעות, וזה, השופטים, עכשיו צריך להבין משהו אחד, החלטה של ראש ממשלה עוברת ביקורת של שופטים, נכון? החלטה של שופטי עליון, איזה ביקורת היא עוברת? תגידי לי את. שום ביקורת. זהו, אין ביקורת. עכשיו, החלטה של ראש ממשלה או של ממשלה בחקיקה, אוקיי? היא עוברת באמת ביקורת של שופטים. זאת אומרת, אפשר להביא ולהגיד זה לא חוקי, אבל כששופט דן בעניין שיכול להשפיע על אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה של אנשים, לטוב ולרע, אין עליו ביקורת. זאת אומרת, אנחנו יכולים לרלר את עצמנו עד מחר באולפנים, אבל אין מי שיגיד, ההחלטה הזו לא חוקית, אנחנו פוסלים את זה. זה כמו שעכשיו, עם הקלטות של מנדלבליט. מישהו יכול... יושב אדם, מנדלבליט, יושב כפרקליט מדינה, ויושב כיועץ משפטי לממשלה, יושב על ביצת זהב, דוגר עליה, על הקלטות שלו,
ואין מי שכנרת, הימין, הימין, כל הזמן בא בטענות, בסוף מי שהפיל להם את הצעה, זה 13 חבר כנסת, הימין, אני מדבר על עצמנו, נתניהו בעצמו והימין. אבל מה היה קורה אם ההחלטה הזאת הייתה עוברת? הצעת חוק הייתה עוברת, מה היה קורה? איזה הצעת חוק? לוועדת חקירה? כן. עולם ומלואו, היינו נחשפים למה שקלמן פרסם בתחקירים שלו, היינו נחשפים להרבה דברים הרבה יותר. את חושבת? בטח, איזו שאלה. תקשיב, אם עיתונאי הצליח להגיע רק לנקודה הזו, תחשוב מה עומד מאחורי זה. אני לא יודעת כמה אותם חברי כנסת כמו כחול לבן שמנסים כל הזמן לטייח ולהגן על המערכת הזו, כדי למעשה לשמור על עצמם, זה הם לא מנסים לעשות שום דבר אחר. אני לא יודעת עד כמה הם היו מאפשרים כניסה ונבירה פנימה, אבל לפחות הייתה נפתחת הדלת שלא נפתחה מאז הקמת מדינת ישראל. מה, איזה דברים למשל את חושבת? אני חושבת שצריך לבדוק באמת את הניגודי עניינים שלהם, איך זה השפיע על ציבור. צריך באמת לבוא ולפתוח תיקים ולבוא לראות איך זה באמת השפיע על הציבור. נניח וחיות, אוקיי? היא דנה בתיקים של ביטוח. אוקיי, עכשיו, בואו, רוב מדינת ישראל מבוטחת בביטוחים אישיים כאלה ואחרים פרטיים. השאלה באמת, איך זה השפיע על אוכלוסייה מסוימת, ואיפה זה פגע באוכלוסייה מסוימת, ואיך זה ישיר את הקופה שלה ושל בעלה. מישהו יודע את זה? אף אחד לא יכול לדעת את זה. אני לא מבין למה יש ניגודי עניינים שפה מסירים את המדינה, וכשזה מגיע למערכת המשפט, כולם פה איתם שותקים. תסבירי למה. כי הם מורמים מעם, כי יש להם איזשהו... יש איזשהו אינטרס, תראה, גם אותנו מלמדים, לימדו בכל אופן שהם קדושים, שהם אנשים קדושים, זאת אומרת ששופטים הם אנשים שהם פוסקים וצריך לתת להם את החופש להחליט והם מקבלים משכורות. לא, אני לא רוצה לדבר איתי. לא, אדוני, לא רוצה. אז אנחנו נפסיק לך. לא, תכוון את המצלמה אליי. אל תצלמו אותו בבקשה. לך מפה תולעת. לך. אפס. מוסי, אני בטח תקריא למשטרה שוב. תקריא למשטרה עכשיו שוב. משרת. הם יפקו לי שהם יעצרו אותו. משרת. כן, כנראה, סליחה. אתה משרת. סליחה. מינון, אל תעזור. למה אתה עונה? לא, בשביל המצלמה אני עושה. כנראה, שאלתי אותך, הוא צריך להצדיק את הכסף שהוא מקבל מהעשירים. תפסיק, נו. לדעתי, תעשו כזה דבר, צלמו אותו. צילמנו כבר. על ניגודי עניינים. אני מנסה להבין למה כשזה מגיע לבית המשפט אין עניין של ניגודי עניינים. יש עניין של ניגודי עניינים, פשוט, אבל... עובדה שכל כחול לבן... כל כחול לבן והליכוד. זה לאו דווקא כחול לבן. היום גם הליכוד הצטרף לזה שהוא לא רוצה שיבדגו את הניגודי עניינים. אבל אני כן חושבת שחברי כנסת מסוימים כן הצביעו בעד, אם אני לא טועה, נכון? מה, מהליכוד? כן. ברור. ברור. אז אוקיי. 23. 23. אז בסדר, כל הכבוד להם לאותם 23 שתפסו אומץ והצביעו בעד. לא, הדיל היה שהם מצביעים לכאורה בעד, אני מניח שיודיעו לחלק, אל תגיעו. זה הסיפור. אני מנסה להבין את הרציונל, מה שקרה שם. אני יודע איך פחות או יותר הדברים עובדים. אם נתניהו היה רוצה שזה יעבור, הוא היה מגיע לכנסת, הוא היה דואג שכולם יגיעו, וזה לא קרה, כי הוא לא רצה. פשוט מאוד. זה קרה מה ש... באמת, אתה יודע, גם אני צייצתי ואמרתי, איזה חוצפה, אני מקיזה דם, אני מסכנת את התעודה שלי, אני חושפת דברים שאותים תחת צווי איסור פרסום, אני מוציאה מתוך הקלטת שבה נאמר שהיא בהזנת סתר, אני חושפת את עצמי לתביעות אינסוף, אני נתבעת בבית משפט גם, ובסוף יושבים נבחרי הציבור וראש הממשלה גם, והם לא באים להצבעה בעניין כל כך מהותי שאנחנו מבקשים ואנחנו אומרים, שנים שתקתם בעניין הזה, עכשיו ניתנה לכם הזדמנות. אתה עושה לי ככה, זה השנים נדנה לכם. לא, מה זה? הוא שיגע אותי כבר, לא מפלח. שנים אתם מגנים על מערכת המשפט, נדנה לכם הזדמנות עכשיו לא להגן על מערכת המשפט, ואתם לא מגנים. פרסה, נו, פרסה. ואתם מגנים עליה. מה את אומרת על זה? כאחת שלא מאמין, כמו שאת מגדרת. אני רוצה פגישה עם בנימין נתניהו. מה זה יעזור? מה זה יעזור? זה כבר לא יעזור. זה המצב. אני חושבת שבאמת יש כאן טעות פטלית. טעות פטלית ומצערת אגב.
מצערת מאוד. חוץ מזה, מה? איך בטוויטר? את אוכלת הרבה קש, אני רואה. וואי, אני אוכלת גם תביעות, מה הקש? למה תביעות? מי תבע אותך? תבע אותי בחור בשם... לא משנה לו, כזה שאני לא אכתוב עוד תביעה ממנו. למה? למה? כי הוא מחרים אנשים, והוא מקלל אנשים, והוא עושה ומותר לו. אבל זה יתברר בבית משפט, זה שטויות, זה לא מטריד אותי. אני נצמדת למה שאני מובילה כבר שנים. מה את רוצה? זהו כל. מה את רוצה? מה האג'נדה שלך? מה את רוצה? אני רוצה שהקלטות של מנדלבליט ייחשפו, ואני מאמינה שבסופו של דבר אני כן אצליח לפרסם את התמליל. יש לך אותו? אני אמרתי... פורסם אתמול, נדמה לי שהוא אמר בוא נחסל את כל הראיות. שאלתי שאלה. נכון, הוא שאל שאלה טובה. יש לך אותו? אני לא אענה לך על זה, אבל אני אגיד ש... רגע. אילון, מה שאלת? מה שאלת? היא הבינה טובה. אני רוצה שהצפים יבינו. יש לה את התמליט של מנדלבליט, היא אמרה, אני לא אגיד לך, זה אומר שיש לה. זו קלטת שמכילה בתוכה עבירות מאוד מאוד חמורות של מנדלבליט ואשכנזי, מאוד חמורות. אבל זה האזנת סתר. זו לא האזנת סתר. זה באמת לא האזנת סתר, כי יש שם באמת אמירה של אשכנזי שהיא עבירה מסוג פשע, ועבירה מסוג פשע, היום פרסמתי את זה, עבירה מסוג פשע מבטלת למעשה את אותה הגנה של האזנת סתר. אתה מבין? לחלוטין. זה עכשיו, עבירה צריך, מסוג מה פשע? צריך, עכשיו אני אסביר לכם מה מעבירה מסוג פשע, כשמדובר על 5 שנות מאסר, זה עבירה מסוג פשע, זה העלמת ראיות. שומעים אותו בבירור, אומר, אנחנו צריכים להשמיד את הראיות. וואלה? נו, זה פורסם. מי אומר? מה פורסם? שמה, פורסם היום. מה פתאום? היא פרסמה ששומעים אותו בהקלטות. היום? הנה, אתה לא מקשיב. פורסם שהוא אומר, בואו צריך להשמיד את כל הרעיונות. מי אומר את זה? לא, אשכנזי אומר למנדלבליט ונטע המזכירה שם. שצריך, אני חייבת רגע להשמיד רעיות? צריך להשמיד את הרעיות. לא, זהו, סיימנו, את יכולה, זה משוחררת. משוחררת, כנרת. יאללה, כנרת בראשי. לא רואים שחב לך, את נראית מצוין, הכל בסדר. אם מותר לי, כאילו, אם זה בסדר. לא יודעת, נשמע מה ברק כהן אומר. כנרת בראשי. עורכת הדין, כנרת בראשי. עורכת הדין. תודה. אגב, אתה הולכת, מתכוונת לפרסם את הקלטות האלה? לא. מה קורה, אחי? כן, נראה לי שאני כן אעשה את זה. אני לוקחת סיכון של מעצר, אבל אתם תבטיחו לי פה קנטינה של במבה ושוקולד פרה, אז אני לוקחת סיכון של מעצר, אבל אני יודעת שבסופו של דבר, כשאנחנו נוכיח את זה בבית משפט ובמעצר... וואו, מתי זה יקרה? תראה, יש לנו עד ספטמבר, כי בספטמבר מתיישנת העבירה. ואיפה את הולכת לעשות את זה? בטוויטר או באחת מהרשת? רק ברשת החברתית. רק ברשת החברתית? רק ברשת החברתית. כנרת בראשי, תודה רבה לך, אינון מגן, חייבים לצאת לפרסומות. פרנסה, אנחנו מיד נשוב. פרנוסי. יכול להיות שיהיו פורטולאים, אבל אנחנו נחזור בכל מקרה. טוב, שימה לי, חזרנו. חזרנו, תגיד לי, מפזרים פה תולעים באזור אחד התרבות, למה זה? לא, אבל אנשים לא, ולא, הם לא רואים את ה... למה יש פה תולעים? למה יש פה תולעים? אתה יכול להסביר לי? אני לא מבין, אני לא מבין. זה בסדר, תכף המשטרה מגיעה לפה ותטפל בזה, היא תחזרו. אחותי שלחה לי איזה היסטוריון, אני לא יודע מי זה, שהוא מסביר שכן יש עם פלסטיני. הוא מסביר למה כן יש עם פלסטיני. יש תולעים, יש עם פלסטיני, יש הכל. זיו מאור, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. אני בפריים? אתה בפריים, כן. אני בכיף, רק מצוין. הגיע הזמן להגיד את האמת. נתניהו עובד עלינו? נתניהו, לאורך כל הקריירה שלו, לא פעל למען הדמוקרטיה, לא פעל להבסת האימפריאליזם השיפוטי והמלחמה שהכריזו משפטנים, שופטים, פקידים בשירות הציבורי נגד הדמוקרטיה הישראלית. עכשיו, נתניהו, כמו שאנחנו יודעים, כמו שאמרנו לפני הבחירות, הוא עסקת חבילה. אוקיי, הוא מגיע עם מה שהוא מגיע, הוא נתן לנו המון בכלכלה, נתן לנו המון במדיניות החוץ, בתור שוחר דמוקרטיה אמיתי, בתור מי שרוצה לראות את השופטים פה נבחרים כמו שצריך, ואת ניגודי העניינים נזרקים מהחלון. עדיין הצבעתי לנתניהו עבור מה שהוא נתן, אבל אני לא ציפיתי לנתניהו לשום דבר אחר היום. ביקורת מצד ימין צריכה להאמר, וצריכה לעשות, וצריכה להאמר ברמה, והציפייה של כל חברי הליכוד, לדוגמה, היא בפריימריז, לבוא חשבון עם מי שלא הופיע היום במליאה והצביע בעד. מה זה אתה לא מצפה לביקורת? 13 חברי כנסת מהליכוד לא הגיעו. אני אומר, אני מצפה לביקורת. לא ציפיתי מנתניהו להתנהגות אחרת. ההתנהלות שלו בכל מה שקשור לרשות השופטת ולהגנה על הדמוקרטיה הישראלית מפניה היא עקבית. כך הוא היה לאורך כל הזמן. רק בהשבעה של ניסנקורן לתפקיד שר המשפטים לפני כמה שבועות, הוא ציטט נאום של נתניהו מ-2013, מההשבעה של אשר גרוניס לנשיא בית המשפט העליון. אמר דברים, עד כמה שהמערכת המשפט היא החומה בצורה שמגנה על הדמוקרטיה הישראלית, ועד כמה חשובה העצמאות של הרשות השופטת. נתניהו לא שינה את אורו, הוא עקבי בנושא הזה.
הוא עקבי, אני בתור תומך נתניהו... זה לא סותר אגב ועדת חקירה לניגודי עניינים של שופטים? אז אני אומר שוב. זה לא סותר, אפשר להאמין שבית המשפט זה חומה בצורה של הדמוקרטיה הישראלית, וזה אבן יסוד בדמוקרטיה הישראלית, והכל בסדר, אנחנו לא נגד בית המשפט, אנחנו לא נגד בג"ץ, הכל בסדר. אני לא מסכים איתך, זה כן סותר. למה זה סותר? זה כן סותר, משום שקודם כל, זה לא שבאופן עקרוני בית משפט הוא אבן יסוד בדמוקרטיה. ודאי. בית המשפט העליון שלנו... אנחנו רק רוצים שלא יהיו של ניגודי עניינים. זה לא ניגודי עניינים, אנחנו לא רוצים שהם יבטלו חוקים בלי סמכות, אנחנו לא רוצים שיתמנו בקוז הנוסחה, אנחנו לא רוצים שהם יתערבו בנושאים שלא שלהם, אנחנו לא רוצים שיחושו מורמים מעם וינתקו אותם את עצמם לחלוטין מכל מה שקורה. בית המשפט בישראל הפך להיות אויב הדמוקרטיה הישראלית. בית המשפט העליון הוא לא חומה בצורה שמגנה על הדמוקרטיה הישראלית, אלא חומה בצורה שמגנה על הפקידות מפני הדמוקרטיה הישראלית. זה בית המשפט העליון שלנו. עכשיו נתניהו, מבחינה אידיאולוגית, לא נמצא שם. הוא לא חושב כמוני, הוא לא חושב בנושא הזה כמו הרבה אנשים. עם כל הרדיפות שהוא עבר, ועם כל הדיבורים שהוא דיבר, ועם כל הטענות כלפי מערכת המשפט שהיא מפלה אותו, כל הזמן דימנו זה לא אותו הדבר, הסטנדרט הכפול. וכשיש לנתניהו אפשרות להשיג רוב בכנסת, אני שומע שהוא מצלצל לחברי כנסת ומסדר עינון שזה לא יעבור. לא, מה שמעת? תגיד לי מה, אני לא מבין. לא, אני שמעתי עם אנשים. נתניהו אידיאולוג? זה לא עניין אינטרסנטי, הוא באמת מאמין בזה, הוא באמת מאמין, ככה אני מעריך, ככה אני רואה את הדברים האלה. אין פה עניין שהוא לא רוצה בחירות, ואין פה עניין של אינטרסים של המשפט שלו, ואין פה עניין של... אין חומה בצורה. אתה אומר זה אידיאולוגיה. אז קודם כל פה אין חומה בצורה. בוודאי שהוא לא רוצה בחירות, בוודאי שאל מול האינטרס שלו להתגונן במשפט הפלילי שלו מצד אחד, אל מול הרצון שלו... זיו, זו אידיאולוגיה? מה אתה אומר לנו? בבסיס, אני באמת מאמין, כשאני מסתכל על כל ההזדמנויות שהיו לו בעשור האחרון, לפרק את המפלצת הזאת ולכונן מחדש את הדמוקרטיה הישראלית, והוא לא עשה את זה, אני מאמין שבבסיס הבסיס של הדבר הזה עומדת אידיאולוגיה. ואף על פי כן, ואף על פי שאני לא חושב כמוהו, אני כן חושב שהוא האדם המתאים ביותר להיות ראש ממשלה כרגע בגלל ההישגים שלו בכלכלה ובמדיניות החוץ. אבל בנקודה המסוימת הזאת, שהיא נקודה חשובה, צריך לבקר אותו מימין ולנסות כל העת להשפיע עליו, שיקבל את ההחלטות הנכונות. תשמע, אני חייב להגיד לך שאם אין ריבונות, ואם אתה אומר לי שהוא לא האדם שיעשה שינוי במערכת המשפט, אז על מה אנחנו מדברים? קודם כל, אין ריבונות לא בגלל נתניהו. אין ריבונות לא בגלל נתניהו בדווח הקצר. אני אסביר למה הכוונה. אם ההחלטה הייתה עוברת כפי שאתה צריכה לעבור ב-1 ביולי, מישהו צריכה לבצע אותה. פקידים, קצינים, אנשים שפושים לאורך ולרוחב השירות הציבורי, ופשוט מבחינה אידיאולוגית מתנגדים לדבר הזה. הם לא צריכים לעשות הרבה כדי לסכל את הריבונות. אז יכול להיות שכאשר הייתה עוברת ההחלטה בכנסת או בממשלה, אנחנו היינו מוחאים כפיים. אבל המציאות היא שבגלל אי הטיפול ברשות השופטת, ממשלת ישראל כאורגן, כגוף שמעסיק עשרות אלפי עובדים שאמורים לבצע את הריבונות, לא בשאלה לריבונות. היא לא בשאלה לכלום, מר מאור. כל דבר שהממשלת ישראל רוצה לעשות שחורג טיפה מהקו הרגיל שאנחנו מכירים, בא בגץ ותוקע לו בגלגלים. למה אנחנו מצביעים ימין ומקבלים שמאל? קודם כל... בגלל בנימין נתניהו. בוא נשים את הדברים בהקשר שלהם. בשידור חי אגב. רגע, סליחה זיו. אתה רוצה להגיד משהו אחר? תגיד אתה. יש לי תשובה. אני רק אמרתי עליך, מה אתה רוצה? אני סתם עברתי פה במקרה. במקרה עברת? כן, במקרה עברתי. אתה עברת עם התולעת? לא, התולעת הלכה. אה, התולעת הלכה? אוי. בזמן שאתה חושב על תשובה שנונה, התשובה היא פשוטה, למה אני הצבעתי ימין וקיבלתי שמאל? כי הפסדתי בבחירות. בבחירות אפריל 2020, בבחירות מרץ 2020, בבחירות 2015, מי שתומך בדמוקרטיה הישראלית, מי שבימין, הפסיד בבחירות. לא היה רוב בכנסת ה-20. זיו, 10 שנים אנחנו בשלטון, 11 שנים. קודם כל לקחנו זמן להבין. לקחנו שנים להבין. לקחנו שנים להתראיין מהשליית הממלכתיות, מהתפיסה שברגע שנכנס נבחר ציבור ימני למשרדו, אז הפקידות מתיישרת ומגשימה את המדיניות שלו. לקח לכולנו שנים להבין את הדבר הזה. אני לא דיברתי ב-2009 כפי שאני מדבר היום, כי לא הבנתי ב-2009. אף אחד לא דיבר, נכון, זה נכון. אז לקח כמה שנים. היה לנו את הכנסת שאהוד ברק היה בשר ביטחון, כי זה היה רצון הבוחר. היה לנו את הכנסת שציפי לבני הייתה בשרת משפטים, כי זה היה רצון הבוחר. כל עוד הכנסות האלה היו שתי וערב של ימין ושמאל, ואי אפשר היה לצפות באמת מהנבחרים שלנו למדיניות ימנית קוהרנטית, כל עוד זה היה המצב, אף אחד לא הבין את מה שאנחנו מבינים כרגע. רק שנבחרה הכנסת ה-20, שהייתה כנסת ימנית ובאמת ובתמים, ושם שום דבר לא זזגה, והספר של ארז תדמור יצא ב-2014, מדוע אתה מצביע ימין ומקבל שמאל, עוד לפני הכנסת ה-20. אבל מה שהוא כתב ב-2014 הוכח באופן מוחלט ונכון בשנים שבין 2015 ל-2020. תגיד, יכול להיות אבל שכל הבלגן, שכל הסנטימנט הזה של העצבים והאטרף על מה שקרה היום בכנסת קיים רק בטוויטר, ושאת הציבור זה בכלל לא מעניין, וכולנו נמצאים פה בזה עניין כלכלי, קורונה, בלגן, ואנשים לא שם? לא, אני חושב שנכון לעכשיו הקורונה מטרידה את הציבור
בישראל מאוד, אבל הקשב הציבורי מפוצל. הבחירות האחרונות, שלוש מערכות הבחירות האחרונות, היו על הנושא הזה, היו על דמוקרטיה הישראלית, הם לא היו בין נתניהו לגנץ, הם היו בין נתניהו לבין שי ניצן. הם היו בין שוחרי הדמוקרטיה הישראלית שהצביעו לליכוד, לבין מבקשי החרבתה של הדמוקרטיה הישראלית שהצביעו לכחול לבן, כדי להעביר את השלטון. אבל אתה אומר שאתה מרוצה, ואתה באותו משפט אומר לי, שאם נתניהו ימשיך להיות ראש ממשלה, לא יהיה שום שינוי במערכת המשפט. אל תגיד אני מרוצה, נפל דבר בישראל היום, באה הקואליציה שאנחנו בחרנו ונתנה חומת מגן למושחתים שיושבים ברחוב שערי משפט בתל אביב. מרוצה אני לא. המציאות מורכבת, זה לא שפעם אחת נתניהו עשה את הדבר הזה, שאגב שוב הוא עקבי בנושא הזה, אוקיי, ידענו למה לצפות כי הצבענו לו, אוקיי, זה לא שפעם אחת עושה את הדבר הזה ואני אומר יאללה נתניהו הולך הביתה, אתה ראש הממשלה הגרוע ביותר. לא, הוא הביא לנו, הוא הביא אותנו הכי קרוב לריבונות ביהודה ושומרון שאי פעם היינו, ואני מאמין שאם הדבר שצריך לקרות וכחול לבן יעופו מהקואליציה הזאת וימינה יכנסו, אנחנו גם נגיע לשם בסופו של דבר. רגע, אתה לא מבואס עם כל הניתוחים הגיוניים שלך, לא הבנתי. כן, אני אומר. אתה מבואס או לא? אני מבואס והמציאות מורכבת. לא, אבל איזה, אין קואליציה. המציאות מורכבת, אני לא ידעתי את זה, זיו. זה שלך? אתה כתבת את זה ב-2002? בחיית, זיו. המציאות מורכבת. אני זכות יוצרים את זה, אבל תשמע, אם אתה חושב שבגלל מה שקרה היום, נתניהו צריך ללכת הביתה, זכותך לחשוב ככה. זכותך לחשוב ככה. נתניהו הביא את הכלכלה הישראלית למקום שבו היא עומדת כפי שהיא עומדת בקורונה, עם כל המורכבות של הדבר הזה, עם כל הפחד שאנחנו רואים בצורה אמיתית בעיניים של כל מי שמטה לחמו נפגע. אנחנו לא נמצאים במצב של רעב ללחם גורף. הכלכלה הישראלית לא התמוטטה. יכול להיות שהיא עוד התמוטט, אבל הכלכלה הישראלית עדיין מתפקדת. מה הצעד הבא? מה השלב הבא? שאפשר, שאלה אחרונה, בסדר אם אפשר? ברשותך? ברשותך, אינון, זה בסדר? אוקיי, ברשותי. מה הצעד הבא שעומד לפתחו של הימין, שהוא יכול לעשות משהו כדי לבלום את מערכת המשפט שפשוט השתלטה פה על המדינה? אי ציות לבית המשפט. מה? זאת התשובה. התשובה העקבית. בוא נה, אתה מדבר פה על מציאות מורכבת. למה זה מורכב, חונק אותי? בא לך פה חברים מלומד. לא, נו, באמת. מדבר יפה, תבינו, מורכב, אל תתלהמו. אז מה הצעד הבא סיב מור שצריך לעשות? אי ציות לבית המשפט. אי ציות לבית המשפט זה מוסד בדמוקרטיות המפוארות בעולם, זה קיים בארצות הברית, זה קיים בצרפת. הדרך של הרשויות הנבחרות לבלום את האימפריאליזם המובנה של הרשויות השופטות ברבות מהדמוקרטיות בעולם, זה פשוט שכאשר בית משפט נותן פסק דין לא חוקי, נבחר ציבור משתמש בחסינות שלו כדי לא לציית לפסק דין לא חוקי של בית המשפט. אתה מדבר על אי ציות של נבחרי ציבור? אי ציות לפסיקות לא חוקיות על ידי נבחרי ציבור שיש להם חסינות. נבחרי ציבור. כל אי ציות או אי ציות מסוים? לא כל אחד שבית משפט דן בעניינו. לא, אתה צריך להסביר את זה. אתה קורא פה לסירוב שמירה על החוק. אני קורא לחברי הכנסת ולשרים להשתמש בחסינות שלהם למטרה שלשמה היא נוסדה. כאשר יש התנצחות בין רשות נבחרת לבין רשות שאיננה נבחרת, אז מותר לנבחר ציבור בראש מורם, בפה פתוח, באמירה ברורה, לעבור על החוק, כלומר, לא לציית לבית המשפט, להגיד לבית המשפט, מה שעשה יולי אדלשטיין. מה שעשה אנדרו ג'קסון ב-1832, אמר לנשיא בית המשפט העליון, שמענו את עמדתך הפוליטית, עכשיו בוא נראה אותך אוכף אותה. זה הציטוט של אתה הסברת לי מקודם מי זה נתניהו ומי זה החינוך שלו, ועכשיו אתה מדבר לאנדרו ג'קסון? כן, שמע, אנשים... שמת לב למפתח אגב, אנדרו ג'קסון? כן, זה מאוד הרשים אותי. הרשים? כן, בכל זאת אנחנו בתל אביב. שמע, אנדרו ג'קסון. כן. נתניהו נכנס לחבילה מאוד מאוד קטנה, צרה וצפופה של מנהיגים דגולים שאנדרו ג'קסון גם נמנה עליהם. ואפשר לשפוט את ההתנהלות של נתניהו. בוא, לפי איך שהוא התנהג היום זה לא באותם... בוא, אנדרו ג'קסון לא ברח, לא גרם לסגן נשיא שלו, כי הנשיא לא נכנס להצבעות בקונגרס. הוא לא ברח מהמפלגה שלו ונמלט מהקונגרס, הוא אמר לסגן נשיא שלו תיעלם, או לשרים. לא, עזוב. שופט בטנסי לפני שהתמנה לנשיא, אוקיי, היה שופט פלילי. ומגיע איזה שוטר, אומר לו, תשמע, יש פה איזה איש אחד שמושך בידיים של הבן שלו, פצל לו את האוזניים. פצל את הבן שלו אוזניים, הלך אנדרו ג'קסון, והוא לא רצה לבוא לבית המשפט. לקם מכס השיפוט, לקח רובה מוסקת, נראה אתך לב 815, לוקח רובה מוסקת, הולך לבית שלו, שופט, נכנס לבית של העצור, אומר לו, או שאתה בא עכשיו להופיע בפניי, או שאני אורה בך. זה אנדרו ג'קסון, אז תשמע, יש לנו הרבה למה להשוות. יש עוד מה ללמוד. יש עוד הרבה מה ללמוד, כן. אוקיי. דרך ארוכה, אפשר להשמיע את השיר. זיו מאור. תודה. שקורא לסירוב פקודה. סירוב... אי-ציות לבית המשפט. זה הפתרון הדמוקרטי הישראלית. של נבחרי ציבור. ומצד שני להבין שהמציאות מורכבת, ולא להתלהם. זיו מאור, תודה. כן, סיכום ביניים שלך. לא הבנתי מה עכשיו פרסמות, מדברים בינינו. עכשיו אתה מדבר איתי. אוקיי. לא כל כך נוח. בוא נה, פריים יפה, אה? מאוד יפה. אתה יודע, אני רוצה לספר לך, אינון. גם כיף פה בלי התולעים. כן, אין תולעים. אין תולעים, אתה יודע שלמדתי 400 מטר מפה? באמת? מה, בישיבת בר אילן? ישיבת בר אילן. כן, מה זה אומר לך? זה אומר שלי, קודם כל, הבן שלי עכשיו בדיוק מתלבט בין ללמוד בישיבת בר אילן או בצייקלין, כנראה שהוא ילך לצייקלין בסוף. למה לא לישיבת בר אילן? כי הוא רוצה ללכת לתיכון ולא לישיבה. האמת? האמת. אני יכול להבין אותו. למה?
תשמע, זה קשה מאוד, זה גיל שאתה הורמוני ואתה משתגע. אני זוכר שסבלתי מ-6 בבוקר עד 7-8 בערב, סדר ערב, אני לא הבנתי למה אני חי. כן, וזה בלי בנות. וזה, אתה יודע... ועיף אותי, בכיתה יהודי עיף אותי. באמת? כן. למה? נורא מפתיע, אגב. איך דווקא אתה, טיפוס כזה סולידי, שמרן, טיפוס לא אקסטרה אורדינר, אקסטרה וגנד, אקסטרה... אתה רוצה לדעת באמת למה עיף אותי? אתה לא יודע את זה. נו. קילפתי את הטיח של כל הכיתה. באמת? הטיח מתקלף? כן, אחר הצהריים... הטיח מתקלף? גדל! קילפתי את הטיח, כן. ובאו ועשו בדיקה מי קלף את הטיח. כן. וגילו שזה ריקלון. אתם בסיפורי אלף לילה ולילה עם שימה לריקלון. וינון מגל כאן מרחבת התזמורת אגב. היה לי פה ויכוח עם נדב פרי. איך קוראים להביא? זה רחבת התזמורת. מעניין. היכל התרבות, הבימה. כן, יש עוד משהו חכם להגיד. לב תל אביב. לב תל אביב, כן. זה נורא מעצבן את התל אביבים שאנחנו משדרים מפה. את התל אביבים, כאילו אני לא תל אביבי. תל אביבים. הם כל הזמן אומרים לנו, פה אתם יכולים לדבר. והם לא מפסיקים להפריע לנו לדבר. לא, פה אתה תדבר, פה אתה לא תדבר. פה אתה צריך לעשות פסיק. לדבר, פה אתה אין לך זכות לדבר. פה אתה עושה אתנחת הקומית, פה אתנחת המוזיקלית. אנחנו לא נרשה לך. זה הכל שלהם. אז תבין, ברגע שהם חושבים שהם הדמוקרטיה, אז פגיעה בבית המשפט כאילו לבדוק אותם, זה פגיעה בדמוקרטיה. איך יש ערוץ שהם לא שולטים עליו? איך אתה בכלל מדבר? איך אתה עם מיקרופון בלי פה קומיסר מהשמאל? אתה רואה? מדהים. יפה. נתחיל עם ארי גלר? יאללה. מה אתם אומרים? כן, כן? קדימה. ארי גלר, את אותך, ערב טוב. אהלן, אהלן, מה העניינים? תשמע, אנחנו הבאנו אותך כדי לדבר על ההתנהגות של החרדים בפרשייה היום. אני חייב להגיד שאני כנראה טעיתי, זה לא קורה הרבה עינון, וכתבתי שדרי לחץ על נתניהו לא להוציא את ההצבעה לפועל כי הוא פחד מהתיקים שלו וכו' וכו'. אני חושף את זה כי ארי דרי אישר לי, הוא גם צייצתי את זה. ארי דרי צלצל אליי וצעק עליי. ואמר לי, זה לא נכון, תמחק ותתקן, וכך עשיתי. וכשאני רואה את תוצאות ההצבעה לכנסת, ארי, את ההצבעה היום, על החוק לבדיקת ניגודי העניינים של השופטים, אריה דרי צדק, והליכוד ברח. תסביר לי, החרדים יותר, נקרא לזה, מיליטנטים מהליכוד? לא, ובטח לא דרי. תראה, בוא נתחיל קודם כל, האירוע הזה היה היום אירוע פוליטי במהותו, בכל הווייתו. זאת אומרת, בעצם גם החרדים בהתחלה לא רצו את האירוע הזה, הם הבינו שזה משהו שיכול לייצר מקלות בגלגלים, והחרדים רוצים כרגע קואליציה, הם רוצים ממשלה. יש להם כל מיני רגישויות, מתקציב המדינה, תקציב ישיבות וגיוס שאמור, החוק אמור להגיע לפג תוקפו ואין כרגע דרך לחוקק חוק חדש. הם בכלל נמצאים באירוע פנימי שכרגע הם רוצים שקט ומכאן נגזרות כל הדברים האלה, שמה? הליכוד בעצם יצר מצב כאילו החרדים הם אלה שמסרבים בעצם, הוא רצה שהם יהיו הפרונט שלוקחים על עצמם את הפרונט. הם סרבו להיות פריירים. והם סירבו להיות פיירים כי הציבור שלהם, הם מבינים היום שהציבור שלהם מאוד מאוד חם ומיינדט על הנושא, ולכן הם לא מסוגלים לעמוד בו. אבל בתוך היהדות התורה, בתוך החרדים, רואים את האירוע הזה בכלל באופן קצת שונה. הם מבחינתם, לא יודע איך, כאילו, אפשר להסביר את הפרשנות, אבל הם מבחינתם רואים את נתניהו כמי שרצה קצת לייצר טריז בינם לבין כחול לבן. הוא ראה בעצם איזשהו חיבור, איזשהם הבנות, יש הבנות בינם לבין כחול לבן. אתם לא נוגעים בסטטוס קוו, כחול לבן, לא מציפים סוגיות דת ומדינה, שומרים את זה בשקט, את האידיאלים החילוניים, ואנחנו נעשה שקט במקומות האחרים. שם יש, בתוך, אצל החרדים, יש איזושהי פרשנות שנתניהו לא אוהב את לא אוהב את החימום במערכת היחסים הזו, והוא רצה ככה לנטרל קצת. אבל בסוף צריך לזכור, האירוע הזה הוא אירוע פוליטי, כל אחד חושש על הקטנות שיש לו, על הדברים שהוא שומר עליהם, ומשם הסיפור הזה נגזר. אם תרצה, בהודעה שהוציאה סיעת יהדות התורה, היה גם איזשהו מסר לגנץ, שהם כתבו שם, שהם תומכים בהצעת החוק, אבל הם יודעים שהיא לא תעבור. היה מי שאמר שם, הם, כן. כן? כן, זה, היה מי שנתן איזו שווה, אנחנו משחררים את הכלב. הבנתי, אבל הבנת. הוא יכול הם למשוך. ידעו שזה לא יעבור. איך הם ידעו שזה לא יעבור? ביבי. ברור. תגיד לי, זה נכון לומר שנתניהו בעצם ידע מהבוקר וצלצל לחבר כנסת? מה זה ידע? נתניהו גרם לזה שזה לא יעבור? תראה, אני בטח לא יודע, אבל בוא נצא מנקודת הנחה שנתניהו לא, שאינון אמר בהתחלה, נתניהו לא רוצה בחירות עכשיו, ואם הוא רוצה בחירות הוא כנראה יעשה, יש לו קצת יותר דברים מתוחכמים בארסנל על מה להוציא אותם. אלא שגם ראינו את התגובות של הליכוד מהבוקר,
העובדה שערוץ 20 פתאום... סליחה שאני קוטע אותך, זו נקודה מאוד חשובה מה שארי אומר פה. כי גם אם נתניהו לצורך העניין מתלבט באמת אם לעשות, זה ברור שהוא מתלבט לגבי בחירות או לא. הוא יודע שאם הוא הולך לבחירות, הוא לא יכול ללכת על נושא כזה, כשיש מיליון מובטלים, אתה מבין? אם הוא הולך לבחירות זה על התקציב, זה על משהו עקרוני. תרשו לי לחלוק על שניכם, הבחירות האחרונות... זה על משהו בענייני קורונה ומשבר כלכלי. הבחירות האחרונות היו על גיוס חרדים. אבל לא היה קורונה, לא היה קורונה. מי יספר על מה אתה הולך לבחירות? על מה אתה מדבר? לא בתקופה הזו, אין מה להשוות בין התקופות האלה, ולכן כאילו במקרה הזה נתניהו, הערכה, אני מצטרף לינון, הוא לא רצה את הדבר הזה, רק שהזעם הציבורי שהגיע מהרשת, שהגיע מזה, ראיתי שערוץ 20 כבר באחד בצהריים הודיע שיש יום שידורי מיוחד, כל הדבר הזה, הם לא יכולים לעמוד מולו, לא מיקי זוהר בליכוד, ולא בשס, ולא במקומות האלה. רק אם אנחנו רוצים קצת להיכנס אל הדקויות, כי ראיתי שכולנו אהבנו את מי לא הופיע בליכוד, אז בוא נבין עד כמה הקליק החזקה. בשס, משה ארבל, זז הצידה, חבר כנסת סופר מוערך, אבל הוא הגיע, הוא היה בעולמות האלה של המערכת המשפטית, הוא עורך דין, הוא היה עוזר שופט, ואתה רואה איך אדם שנמצא בתפיסת עולם סופר מוחלטת, אדם ערכי באמת, כאילו, כמו ששימון אוהב להגיד, תותח בשליחות הציבורית שלו, אבל הוא זז הצידה, אין אומץ. ואם דיברת על דרי בתחילת השיחה, בוא נסגור אותה. דרי בסוף זה אדם שעבר את הצריבה של המערכת המשפטית. אנחנו רואים במשך כבר כמה שנים שבהם דרי שר הפנים, איך הטיפול במסתננים נמצא בידיים של, איך אתם קוראים להם, דיפ סטייט והשמות האחרים, הוא לא דופק שם על השולחן, וזו להערכתי, זו מהסיבה הפשוטה, שבסוף הדיפ סטייט, השמאל, whatever, האנשים שאלה עולם... לא הבנתי בכל הדיבורים האלה, הרי החרדים כועסים היום, הם מרוצים, מה הם היום? זה כבר שאלה אחרת. שאלת על... סגרתי בדרך. אם החרדים, החרדים קצת אולי טיפה ממורמרים, אבל זה לא, זה משהו ש... זה לא מדורה ברמה שאתה יודע, יכולה לשרוף משהו גדול יותר. זאת אומרת, אם הם מבועסים, ממה הם מבועסים? בסוף מהתחושה שנתניהו הכניס אותם לטריז הזה, שהוא בעצם ניסה לשים אותם בפרונט של אלה שבגללם זה לא יעבור, וכדי בעצם ושם אותם, הכניס אותם לאימות מול כחול לבן, שבעצם הם היו צריכים לתמוך בעמדה המנוגדת של כחול לבן, כאשר ההסכם הלא כתוב הוא, אתם לא נוגעים בסטטוס קוו, אנחנו לא נוגעים בסוגיות שמופיעות. תגיד לי משהו, אם אנחנו כבר התכנסנו פה בענייני חרדים וכדומה, התחושות, מה שאני רואה ברשת, שיש כעס מאוד גדול על אפליה נגד החרדים באכיפה של כל נושא הקורונה. אתה מרגיש את זה? זה נכון? זה דיבור בתוך העולם החרדי, באתרים החרדים? חד משמעית. חד משמעית. זאת אומרת, יש, תראה, משטרת ישראל רקובה באמת, כאילו כבר הרבה מאוד שנים, אבל אם אנחנו רואים תהליכי ריקבון על ראש ממשלה, תחשוב מה זה על האזרח הקטן, והיא בטח אם הוא חרדי. אתה לא מעניין אף אחד, זה לא יגיע לשום מקום, אין מערכת שתבדוק, אין מחש, אז תכפיל את זה במה שקורה עכשיו בכלל, בכל הארץ, תכפיל את זה אצל החרדים, ואתה מקבל תוצאה של חד משמעית, התנהלות לא תקינה. לאן זה לוקח לדעתך את התחושות האלה? תראה, אני לא... יהיו לזה השפעות פוליטיות, יהיו לזה השפעות חברתיות. אני חושב שאת ההשפעות הפוליטיות כבר ראינו. זאת אומרת, היום הציבור, החרדים מלא מלא עם נתניהו ומול המערכת המשפטית. זאת אומרת, אין שם הצעד, אני אגיד לך מה, כי אנחנו רואים בתקופה האחרונה חרדים שמתפוצצים על רינה מצליח, או בן כספית, או רזי ברקאי, ולא שותקים. זה לא היה פעם. זה לא היה פעם. יש כאילו יותר אומץ או כוח. יותר מאבק על הזכויות שלהם, והם יוצאים מהסגנון של כל מיני עיתונאים שהיו משרתים. אז אני דווקא לא רוצה להגדיר את זה כאומץ, כי כשרינה מצליח פוסלת לך את הלגיטימיות באופן מוחלט, אז זה לא אומץ לבוא ולהגיד אני קיים. לא, אבל פעם לא היה ביטוי לדברים האלה. אתה אומר פעם חקו אותם לגמרי והם עדיין בכל זאת לא הגיבו. לא היה כלום, פתאום זה בא לידי ביטוי, העצבים, הזעם, הכעס. נכון, אז יש תקשורת חרדית שהלכה וגדלה עם השנים, לא רק עיתונים, אלא גם אתרי אינטרנט. זה הטכנולוגיה, אתה חושב. וטוויטר, ורשתות חברתיות, והתערות בכלל בישראליות, וכל הדברים האלה, כן, עם תוצאה. אוקיי. תגיד לי, רגע, לפני שאנחנו מסיימים, האם הדיון פה הוא בעצם ברנג'אי, או באמת מעניין, אתה יודע מה, את החרדים ובכלל את הציבור לדעתך? אתה יוצא אסטרטגי גם. אני חושב שמאוד מעניין, ותראה, צריך לומר ביושר, יש דברים יש דברים שאתה עושה עליהם ספין, ואתה עושה קמפיין, ואתה עושה על כל מיני דברים. יש דברים שהם האמת. אני מאמין שיש פה אמת, באמת, שכאילו, אי אפשר להתעלם ממנה. ובסוף, כן, גם החרדים מרגישים את זה, וגם עוד הרבה אזרחים מרגישים את זה, והם לא כאלה מטומטמים, כמו שיש מי שחושב. ארי גלר, תודה שבאת. לאולפן שטח שלנו, שהתכנסנו בו, אתה רוצה לצאת לפרנוסה? פרנוסה. We'll be right back.
חזרנו אליכם כאן בשידור מיוחד של ערוץ 20. שמים לנו שאנחנו בשידור חי. כן, יש פה, תדעו לכם, הזרים, אתם לא יודעים כמה אנשים צבים סביבנו. חזרנו לכם בשידור מיוחד של ערוץ 20, לאור הנפילה של ההחלטה שהייתה אמורה סוף סוף לבשר משהו לימין לגבי ועדת חקירה לניגוד עניינים של שופטים. לצערנו הרב זה לא קרה. הרבה בגלל ינון מגל, ערב טוב ינון מגל. ערב טוב שמעון ריקלין. וואי, אתה כל כך, אתה, יש לך קלאסה של סיירת. אני קודם כל עיתונאי. קודם כל עיתונאי? ומה אני קודם כל? אתה קודם כל חקלאי, ארכיאולוג, צבאי, טייח, איש שרואה למרחוק, אסטרולוג, אסטרונום, אסטרופיזיקאי, ובעיקר פרחח. מה? אני בשוק! אני פרחח? שבכיתה י' העיפו אותו מהישיבה. למה העיפו אותו מהישיבה? כי הוא הוריד את הטיח של הקירות בישיבה. כן, הכיתה, אני חשבתי, תראה, אסתטיקה הרבה פעמים יותר חשובה מהמהות. כן. והסתכלתי, אתה יודע, הדיונים בכיתה לא כל כך עניינו אותי. כן. וראיתי את הטיח, וחשבתי שאולי, אם אני אוריד את הטיח בכיתה, כן. זה ישנה גם את המהות. לא שינה כלום, אגב. אתה רציני עכשיו, קרה? אגב? ברצינות. כן. אני אהבתי, והכל נשאר אותו הדבר. אתה יודע, אגב, על מה העיף אותי? על זה שהורדת את הטיח. כן, אבל מה יצבן אותם באמת? נו. טוב, אני לא יודע, אני לא בטוח שהבעלים שומע את זה, יעיף אותי גם מפה. נו. היה לי ענייני אמונה על הרב קוק, למדנו הרב קוק, שאני מאוד אוהב אותו היום. כן. באמת, שאתה לומד לגדול ואתה... ושאלתי שאלות שלא מצאו חן בעיני ה... וואלה. לא מצאו חן בעיניהם. אני אומר את זה לא לגנותך, דווקא לגנותם. שאלתי שאלות שלא מצאו חן בעיניהם. אין שאלות שלא מוצאות חן לא בעיניהם. בישיבה, אין דבר כזה שאלות לא שלא מוצאות חן. לא מצאו חן בעיניהם. תשמע, אז הורדתי את הטיח, אמרתי... מה למשל, פה... איזה שאלה אתה רוצה להגיד לנו? תשמע, למדנו אורות. כן. ואתה יודע... אורות זה ספר של הרב קוק. כן. וניסיתי להבין, תשמע, קודם כל השפה שלו היא נפלאה, היום אתה קורא את זה, זה נבואה, זו שירה. שאתה ילד תיכוניסט, אתה לא מבין, לא לדבר על זה? לא. מוסי, לא, מוסי חבדניקית, אתה צריך להבין. כן. אתם צריכים, נמצאת איתנו פה עורכת חבדניקית. כן. אנחנו מדברים על תורת הרב קוק, זה פחות זורם כן. לה. כן. אבא שלה זמר מפורסם אגב. מי זה, איך קוראים לו? ג'רופי. ג'רופי, כן, מנדי ג'רופי. כן, הוא זמר באמת. זמר מעולה, אני עוד מכיר אותו כבר הרבה שנים. אבל זה קטע שניסיתי להוריד את הטיח לשנות את המהות, וזה לא עזר. למה הגעתי לתקשורת? איך באמת הגעת? אתה יודע ש... בוא תספר לנו, איך בעצם הגעת לפה? עד שנחתת כאן. בגללכם. אתה פגשת אותי על הגבעות. אני הקמתי יישובים. כן. להתחיל איתם כאילו? אנחנו הרבה יותר מעניינים. הם רוצים שנעשה תקשורת. למה לעשות תקשורת? הם רוצים שנעבוד. טוב, נעבוד. טוב, רן רזניק פה. יאללה. פרופסור רן רזניק. כל מה שאני לא אגיד לא יהיה מעניין כמו השיחה בינינו. עכשיו תשים לב, אני תמיד מנסה להעיר... רן רזניק, ישראל היום. כן. שנייה, ינון. פרשן בריאותי מספר אחד בארץ. הופה, הוא למד ממני. עשית לו את זה. עכשיו יש סיכוי, לרזניק, שהוא פרשן מעולה, יש בעיות עם אדיקציות והפסקות. הרבה פעמים אני רוצה... לא, אוקיי, ההפסקות. הקצב, הקצב של הרעיון. הטמפו, מה שנקרא בלעז. הקצב לא טוב לך מספיק? לא, לא, אני מעדיף להגיד טמפו, זה נותן לי תחושה יותר טובה. בייחוד כשאנחנו פה. אבל בוא ננסה. רזניק, תזרום איתנו, בסדר? ברור. ערב טוב, רן רזניק, פרשן בכיר של ישראל. ערב טוב. תשמע, ינון, כשהכנו פה את השידור, אנחנו כבר פה מהבוקר, כי אנחנו ככה מכינים שידור. אמר לי, תראה, ריקלון, יש בעיה מאוד גדולה בין, וזה שוב, אני אשאל אותך שוב ושוב, אנחנו שוברים שיאים במספר הנדבקים. מספר החולים קשה עדיין לא הגיע למאה. לא שמת יד, תודה על השיעול, אני מודה לך. שנייה. כן, איך אתה מסביר את זה? זה שלא שמתי יד זה לא בסדר, אז נתחיל בזה. מרפק. אוקיי, נכון. הבנת? אוקיי. אז קודם כל, זאת לא בעיה. זה מצב טוב. זה מצב טוב שאין הרבה חולים. רגע, מה אתה... הבעיית הטמפו היא אצלך, תן לי רגע לדבר. זה מצב טוב שאין הרבה חולים קשים, ושהעלייה בחולים הקשים היא לא מקבילה או דומה לעלייה בנדבקים החדשים, אוקיי? אז אולי אפשר להירגע, טיפה, אולי המצב לא כל כך קשה, אני לא פרופסור ירום לס, צריך להיזהר, צריך לשמור, אבל כל עוד מספר החולים קשה הוא כל כך נמוך, ומספר החולים, אולי קורה פה משהו שאנחנו לא מבינים? לא, מספר החולים... מספר החולים, אני מבדיל אותם מספר הנדבקים. אוקיי. אני לא אוהב את זה שכל יום מספרים כמה מספר אוקיי. חולים חדש אוקיי. יש. אוקיי. זה לא נכון. צופים יקרים, תשימו לב. תשימו לב למספר נדבקים, אוקיי, חולים, לך, חולים קשה, אוקיי. מונשמים. אוקיי, כדי שלא חלילה, פתאום אתה הופך אותי למפלגת יורם לס, אז אני אגיד לך ככה. אתה יודע מה? אני איתך. אז צריך להיזהר, אז בוא נזהר, אוקיי, אז אני איתך, בוא נרגיע ונזהר. רגע, אם אתה איתי, למה? יש לנו גם את מצד שני את העניינים של הכלכלה. לא. אז אולי לא נסגור מקומות. לא, אתה רק אומר מה שאתה חושב כרגע, אני רוצה להגיד לך. אני משתדל תמיד להגיד מה שאני חושב. זה נכון, לא. בגלל זה עיפו אותי מהישיבה. אבל אתה לא נותן לי להגיד. אני לא לדבר.
אתה לא נותן לי להגיד. סליחה. אתה לא נותן לי להגיד. אני הולך רגע איתך. המצב הוא באמת לא חמור מבחינת חולים, וטוב שכך, והלוואי שיישאר כך. משרד הבריאות חושש שזה יעלה בהרבה יותר, והלוואי שזה כך יישאר. אבל כדי שזה יישאר, צריך להיות הרבה יותר זהירים. אבל זהירים זה לא רק במה שאנחנו עושים בינינו לבין עצמנו וכאן ברחוב, זה כן למנוע התקהלויות, זה כן לעשות את הצעדים האלה. הצעדים האלה שעכשיו עשו ביומיים האחרונים, היו צריכים לעשות אותם קודם, וטוב שעשו אותם עכשיו. אז זה מה שיש לעשות, וזה גם לא המצאה ישראלית. שום דבר ממה שאנחנו עושים, ינון, הוא לא המצאה ישראלית. יש גל שני, יש גל שני בכל המקומות. נכון. עושים אותו, לא רק הגל השני, גם הצעדים של הרחקה, של התרחקות, עושים אותו בכל העולם. אתה עוקב מה קורה בעולם? אני ראיתי, שמעתי שבבוסניה יש מהומות, באוסטריה יש בעיות, באוסטרליה יש בעיות קשות. נכון. באמריקה ממשיכות הבעיות הקשות. נכון. אנגליה רק עכשיו פותחים. יש מקום שפתח, שמנהל חיים, שלא סובל מהתפרצות. ניו זילנד אולי. מגל חדש. אולי ניו זילנד, לא, לצורך העניין ניו זילנד, אין מקום בעולם כמעט ככה. קודם כל, אין מקום בעולם שחזר לחיים הקודמים. אולי לא נחזור לשם, אולי אף פעם, ובטח לא בחודשים רבים קדימה. וזה חלק מהעניין של היכולת שלנו להפנים את זה. אנחנו זה הישראלים, זה אפילו אנחנו התקשורת. בדיוק דיברתי לפני השידור שיש לי חברים בבריסל שהודיעו להם לפני חודש שאין לימודים בשנה הבאה, אלא רק באופן מקוון. אין רק מהבית. אני מדבר על בתי הספר. אוקיי. על בתי הספר. שנייה. והם קיבלו את זה, ולא יצאו מדעתם, כי הבינו שעכשיו המציאות לגמרי שונה, וזה מה שצריך להבין כאן בארץ. יש עוד מקומות שפתחו ככה כמו ישראל כל כך מהר והכל? אנחנו היחידים משוגעים שפתחנו ככה הכל על הבמה? לא, בתי הספר פתחו... לא, אבל כל המקומות... אנחנו פתחנו הכי מהיר ופזיז בעולם את בתי הספר. פתחו בקפסולות עד כיתה ג' ואז ביום אחד גן עד י' ב'. ולא עשו את זה בשום מקום אחר בעולם. תגיד לי מה רזק, הסברת את עצמך יפה, אבל הנה, אתה רואה, ראית מה קרה עכשיו? החזרתי את המיקרופון אליי ואתה ממשיך. אני רוצה להתחנן שלא, אני מכבד אותך מאוד, אני רוצה להתחנן שלא תהיה במפלגה של פרופסור... חס וחלילה, אני לא. אני לא, אני חושב שזה חוסר אחריות. נכון. לסיום, כי מוסי מחבדי גם לא אוהבת שאתה מדבר על רפואה, כי חבדניקים אהבו רפואה בצורה מסוימת. תשמע. האם אנחנו יודעים... אני מוחה בשם מוסי, כן. האם אנחנו יודעים משהו חדש על הקורונה שלא ידענו, כי כל מה שאנחנו מבינים יותר ויותר שאנחנו לא יודעים כלום. יש עכשיו דיבור שזה עובר באוויר, שזה לא רק בטיפתי. כבר דיברו על האירוסלים האלה כבר לפני כמה חודשים. לא, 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 זה ביומיים האחרונים. ינון, זה היה... חזר למגע. יש עכשיו פרסום חדש ומאמר שחתומים עליו, נגיד 100 מדענים חשובים בעולם ש... 239, כן. 259. אפילו כפול שלוש ממה שאמרתי כמעט. אני אגיד כך, וזה חלק מכל המשבר העולמי, ואני אגיד את זה בקצרה, ריקלין. אנחנו לא יודעים היום הרבה הרבה יותר מאשר בהתחלה, ואנחנו לא יודעים היום יותר טוב לטפל בחולים, למרות שהבתי חולים אומרים את זה, אנחנו לא יודעים לטפל יותר טוב בחולים, ואנחנו לא יודעים על המגפה הזאת, ינון, אנחנו לא יודעים. רן רזניק. רן רזניק. חוזר אליכם. כן, כן, חוזר בשעה הבאה. רן רזניק. תודה שבאת. תעבוד יותר על הקצב. אבל חוץ לזה היית מצוין. תודה. תודה רבה לך. מה עכשיו? פרנסה. פרנוסה. תל אביב, תל אביב. נעים פה, בהבים, קצת תרבות. קצת, אתה יודע, קולטורה, זה מה שחסר לי, אתה מבין? אתה אדם של תרבות. אני אדם של תרבות. תגיד לי, מתי פעם אחרונה ביקרת פה באולם הזה, בהיכל התרבות? בהיכל התרבות? כן. זה היה ב-48, אני זוכר, בסזון. כשבדיוק נמלטת מאנשים של ההגנה ומצאת פה מחסה. בדיוק, ואתה הסגרת אותי בעצם. תשאל אותי מתי אני הייתי פה. מישהו כתב לי בפי... מתי אתה היית פה, סליחה? מנועים שקטים, ראיתי פה הופעה. באמת? כן. בוא נע, אתה מה זה איש תרבותי? ברור. איזה כיף, גאווה לשבת לידך. זה ברור. אתה יודע שכתב לי מישהו בפייסבוק לפני כמה זמן, שהוא שומע שאני ברדיו כל הזמן אומר הסזון, הסזון, והוא אומר, אני גאה באבא שלי שהיה באנשים של אלמוגי? כן, יוסף אלמוגי, הוא מחיפה היה, כן. של... ראש עיריית חיפה. כן. הוא, שמה חולצה, שמה הם היו... הוא זה שהיה עמד בראש אלה כנראה שהסגירו, הוא אומר, אבא שלי היה זל, היה באנשים של אלמוגי, אני גאה בזה שהם עשו את הסזון והסגירו... את האנשים של האצל. תשמע... שאלתי אותו למה אתה גאה, לא ראיתי אם הוא הגיב לי עוד או משהו כזה. למה אנשים גאים? זה כמו שגם בן כספית אמר לי שהוא חושב שהירי על אלטלנה היה נכון. הנה, היה מאוד חשוב. אולי נתחיל לדבר על המהפכה הצרפתית גם?
טוב, אם אתה לא זורם, חבל, חשבתי אתה בא, אתה בראש פתוח, בן אדם רחב אופקים, רחב דת, גדי טאו פה, אחרי זה נדבר איתו, אז הוא יזרום איתי, אתה לא זורם, אין בעיה. אני יכול לדבר איתך, פשוט אתם עושים לי סימן להתחיל עם דודו אולצמן. דודו אולצמן זה חשוב מאוד, כלכלה. דודו אולצמן, כלכלה ואיש הביטקוין של מדינת ישראל, ערב טוב, חמור אולצמן. הביטקוין עוד קיים? טוב, בטח. יש ביטקוין? בטח, יש 9,500. ינון שאל אותי למה, למרות המשבר הכלכלי העולמי, הביטקוין לא נוסק כמו שהבטחת לנו כל כך הרבה זמן. קודם כל סבלנות, הייתה חצייה, היה לחץ, עכשיו השתחרר הלחץ, זה לא בא ביום אחד, אתה רואה שהביטקוין מחזיק ברמה גבוהה מאוד, אתה רואה את הזהב שבעצם גם הביטקוין וגם הזהב נחשבים כנכסים דפנסיביים, אתה רואה בעצם מה קורה היום בכל הבורסות בעולם, אתה רואה מה קורה מבחינה כלכלית, כמה אנשים ישנם מובטלים בארצות הברית, אצלנו, באירופה, בכל מקום, ואתה רואה את הבורסה רצה. למה? כי כל המובטלים, לדוגמה, לא במדינת ישראל, ואני אחזור עוד פעם, לא במדינת ישראל, כי מדינת ישראל לא נותנת כסף למובטלים, כמו בארצות הברית, הם לוקחים את הכסף, במקום ללכת לקזינו, הם נכנסים לאתרים של סוחרים בהם, ונכנסים וסוחרים בבורסה. אולי הכל אגדה, כל הגידורים של הגידורים זה אגדה, ואף אחד לא מגדר כלום. אתה יודע, אתה מכיר את העולם הזה, יש מטבע בשם ריפל, אתה שומע? כן. שיסבור לי אנשים, אם יש לך ביטקוין, אם אתה רוצה להגן על הביטקוין, אם אתה רוצה להגן, לגדר, לגדר זה להגן, נקרא לזה. אתה נכנס לתחומים שאנשים אין להם מושג בדבר הזה. עם כל הכבוד לריפל ולביטקוין, יש פה מיליון מובטלים. תתחיל, בא לך במומחה, תן לו שאלות לאן זה הולך. התוכנית של ברקת טובה, התוכנית של קץ טובה. היום ברקת אמר לי ברדיו שהאוצר נכשל. תגיד לי, מי זה האוצר? האוצר זה ממשלת ישראל. זה אנחנו לא מדברים על מפלגת העבודה, אנחנו לא מדברים על כחול לבן, אנחנו לא מדברים על יש עתיד, אנחנו מדברים על הליכוד ששולט... וגם גנץ, סליחה, וגם גנץ, כחול לבן, הממשלה זה ביחד. אנחנו מדברים על שר אוצר. אנחנו מדברים על ההוא שאמר, אמא, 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 אני רוצה לברוח, ברח, אוקיי? ואנחנו מדברים עכשיו על נתניהו שבעצם הולך ומפלג את הנושא של האוצר. אתה רואה שמצד אחד הוא מינה את ישראל כץ, מצד שני הוא בא וקורא לאיך קוראים ברקת. לו? לברקת, לניר ברקת, בוא תשב ותכין איתי תוכנית. אדוני, זה לא התנהלות. עשית תוכנית של 100 מיליארד שקל. איפה ה-100 מיליארד שקל? אתה יודע, אנשים שואלים את זה. זה לא 100 מיליארד. אמר זה לא 100 מיליארד. למה לא 100 מיליארד? זה 36 מיליארד. כל השאר, פחות. זה כל השאר זה הלוואות. בסדר, אבל לא נתנו. לא נתנו לאנשים. נתנו מתוך זה חצי. לא, גם לא חצי לא נתנו. לא נכון. חצי מה-36 אני אומר. לא, בסדר, אבל זה רוב הכסף הלך לחברות ממשלתיות. או, רגע, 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 עצור, עצור, עצור. סליחה. כלכליסט, ונדמה לי שגם גלובס פרסמו שלשאול מרידור, כן, ראש אגף תקציבים באוצר, יש אח שקוראים לו מתן מרידור. במקרה העינון, מתן מרידור הוא עורך דין של החברות האלה. והחברות האלה הם כמעט היחידות שקיבלו כסף. של פוקס. של כל החברות הקימוניות הגדולות. הסיפור של פוקס הוא סיפור אחר לחלוטין. אבל אני אומר לך, דודו, זה נכון מה שאני אומר או לא? לא, אני לא מכיר, אני לא מכיר, באמת, לא, אני לא בורח מזה, אני לא מכיר. אני אומר, אני מבטיח לך בפעם... יאללה, אתם כולכם לא מכיר. אבל אני מסביר לך שפה יהיה דם ברחובות ספטמבר-אוקטובר. אנשים... מה זה דם ברחובות? ייצאו אנשים להפגנות, וזה יכול להידרדר מהר מאוד, כמו שהיה בארצות הברית. תשמע, כשאתה לא נותן לאנשים, הרי מה בעצם עוצר את הכל? את זה ש-25% מנוטלי המשכנתאות דחו להם את החזר המשכנתה. ביבי מבטיח תוכנית שביום ראשון מתפרסמת. אתה מאמין לו? לא מאמין לו. למה? כי אתה אמרת לך אותו דבר. הוא אמר שהוא עושה סיפוח, שהוא עושה, איך קוראים לזה, ריבונות, ואחרי זה נקב בתאריך, ואמרתי לך, ורבת איתי, ואני אומר לך, לא יהיה, כמו שפה לא יהיה, זה לא יעזור כלום. אם רוצים לתת, נותנים. לא צריך לו. ואת מי אתה עוד מביא לשבת בישיבה? את סטנלי פישר? את זה שהכניס את ישראל לתוך הברוך הזה? זה שבאלפיים... סטנלי פישר לא הגן על ישראל, לא הביא אותה לסגסוג? לעודפים הכי גדולים בדולרים? פישר הוא אבי הבעיה של כל הנדלן במדינת ישראל, והוא אמר את זה. זה לא שאני אומר את זה, אני מצטט אותו. מכיוון שב-2008, שקרה המשבר בארצות הברית, ישראל הייתה במצב נפלא. למה היית צריך להוריד פה את הריבית מ-3.5 ל-0.1? מה קרה? או לחצי אחוז? מה קרה פה? פה לא קרה שום דבר. לא היה לך את... קיבלת יתרות של כמעט 140 מיליארד דולר בבנק ישראל. למה? כי הורדת, זה אחד. ושתיים, הוא הביא את כל החברים שלו, מהעולם, הבנקים הזרים, לשחק לנו פה... דודו, מה צריך לקרות כדי שלא נראה פה עוד חודש, חודשיים, נערות של אדם יורדים פה בסדרת רוטשילד ומאומות אלוהים? ולא לספר סיפורים. למי לתת כסף? לכל המובטלים
וגם לעצמאים שאין להם פרנסה שסגרו. אתה חושב שצריך לפגוע גם במגזר הציבורי לקחת כסף? זה בוודאי, בוודאי. אמר פה הבן של החבר שלך, שהיה אצלך בתוכנית לפני יום-יומיים, אם אני לא טועה, ואמר שצריך לקצץ בפנסיות התקציביות. תגיד, נראה לך שבליכוד ישנם ועדי עובדים, שהם אלו שיושבים במרכז הליכוד, והם אלו שקובעים מי יהיו השרים, נראה לך שאתה יכול לקצץ היום בפנסיות התקציביות, אתה יכול לפגוע בפנסיות... אתה לא יכול בגלל הוועדים. ברור, אתה לא יכול לפגוע בגלל השיטה. בהסתדרות וניסנקורן. ההסתדרות זה סיפור אחר לחלוטין. הם לא קשורים לנ... דודו, מי השם, נתניהו? עוד פעם, לא, מה איזה עניין מי אשם? או שזה ממשלה דורשית, לא, מה קורה פה? האשמה היא על הממשלה, מכיוון שאם הם רוצים, הם יכולים. עכשיו מצד שני, גם בממשלה הזאת יושבים אנשי ביטחון. גנץ, אשכנזי, זה לפגוע גם בהם. אוקיי. מה למשל היית מקצץ בפנסיות התקציביות? איזה קיצוץ היית עושה? במכה אחת, לפחות 25%. 25%? ברור. אבל דיפרנציאלי, לא דיפרנציאלי. מה, אתה פוגע לאנשים 25% מהפנסיות התקציביות? 10% אני יכול להבין, 15%. לא, מסכומים של עשרות אלפים, לא מ-10. אתה יודע מה אחוז התקציב של הביטחון מהווה הפנסיות התקציביות? אתה יודע את זה? לא, מה? ברובו עשרות אחוזים. תפגע בזה, אתה חייב לקצץ בזה, זה לא יעזור לך כלום. אבל אתה מצמצם את הכסף של האנשים, אתה פוגע במגזר הציבורי. אבל תקשיב... שנייה, רק תן לי להשלים את השאלה. אני הולך איתך, אתה נגיד פוגע בפנסיות התקציביות, אתה נגיד פוגע במשק הציבורי, ואתה מוריד במשכורות, כן? אתה מצמצם לאנשים את המשכורות בבית, הם מוציאים פחות, אתה פוגע במשק כולו. אבל אין מה לעשות, אתה במשבר, אתה לא יכול עכשיו לפזר, אתה לא יכול לפזר כסף בשביל שאנשים שיצריכו יותר. אנשים האלה הם את הצריכה הבסיסית. תקצץ לאנשים, לא יקרה כלום. דודו אולסרן, בפעם הבאה תביא לנו פה איזה ביטקוין קטן, לא יזיק לך. כן, משהו יכולת להבין משהו. פעם, משהו אחד. ריפל קטן, איתריום. אתה הפתעת אותי לפני שנה וחצי. אל תספר. שהיינו יחד עם ינון מגל, ואפילו ינון צחק עליך, ובסופו של דבר, אני שואל אותך היום, יש לך ביטקוין? אתה אומר לי, לא, מכרתי. ברור שלא, תריף לכולם את המוח, תקנו ביטקוין ומחר. תודה רבה. פרנוסה, ונחזור מיד. אל תלכו לשום מקום. חזרנו לכם בשידור ישיר של ערוץ 20 כאן בכיכר התזמורת. בכיכר. בכיכר? בכיכר. בכיכר? לא, בכיכר. למה אתה נודניק? למה אין לנו כיסות? כי הלבנו פה כיסא שלישי ממסעדה שסגרה. כן. עכשיו, אנחנו לא יכולים לשים את גדי טאוב כאילו... אנחנו נשב. כאילו השגריר הטורקי. כל דבר צריך להיות שוויוני פה במדינה הזאת? לא כל דבר, אבל כשאתה מזמין... כשאני יושב על הכיסא שהם הביאו, אני מגיע לו עד פה. בדיוק. אני מספיק נמוך בעמידה. גדי טאוב, ערב תשמע, אתה מוביל קמפיין נגד בגץ. זה מאוד פוגע בי, כי בגץ בעיניי מסמל את הדמוקרטיה הישראלית, ומי שמבקר את בגץ, אפילו שזה דמוקרטי לבקר גוף מסוים, אבל זה שאתה מבקר את בגץ, אתה לא מרגיש את הסוג של לא דמוקרט, כי בגץ זה הדמוקרטיה. יש לנו פה בעצם ניגוד עניינים, הייתי קורא לזה. קודם כל, אחרי שהצגת אותי כך, יקרה לי מה שקרה לשפי פז, שהיא זכתה בזה תביעת דיבה, אבל אמרו לה, בגלל שאת משמיצה את בגץ, תקבלי פחות. אתה שמעת על העניין הזה? התנקמו בה. כן. אז קודם כל... שמח רע. קודם כל, אל תגיד משמיץ, תגיד מבקר. כי אומרים, אתה יודע, הימין רק מסית. השמאל מבקר. ברור. כשבשמאל קוראים לרצוח את ביבי, זה ביקורת חריפה. ופייסבוק לא מוחקת את הפוסט. נכון. בסוף מחקו את הפוסט הזה, דרך אגב. באמת תודה. אבל לעומת זאת, כשאתה מבקר בצורה הכי מנומקת את בגץ, זה הסתה, זה מיד הסתה. אבל אני חושב שהדבר החמור שקורה הוא שבגץ לאט לאט מפרק את האפשרות להגן על אופייה של ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. והוא עושה את זה על ידי פגיעה שיטתית בחוקי ההגירה, ולדעתי הם לא ינוחו עד שלא יאזרחו את המסתננים. הנושא שאתה עכשיו מדבר עליו בימים האחרונים, אולי בשבועות האחרונים, זה מילת נשים, והפתח שבגץ מצא, ואתה ממש מזדעק לשמיים. בוא תסביר לנו על מה אתה יוצא. כי תראה, היה פה מקרה של זוג שטען שהבנות שלו בסכנת מילת נשים הם יחזרו לחוף השנהב. עכשיו צריך להגיד, הסיפור הוא אבסורדי ברמות על, כי בחוף השנהב מילת נשים אסורה. אצלנו היא לא אסורה, מסתננים פה עושים מילת נשים. עכשיו זה נכון שהיא נפוצה שם, אבל היא אסורה. עכשיו בדרך כלל מילת נשים... רגע, אין חוק בישראל שאוסר מילת נשים, זה מה שאתה אומר לי. זה מה שאני אומר לך.
אין, ואצל הבדואים הצליחו להוריד את זה באמצעות כל מיני לובים ובאמצעות חוקים עקיפים, אבל חוק ישיר על זה אין, ולכן התופעה הזאת מתקיימת בין המסתננים בתל אביב. אנחנו יודעים את זה כי חלק מהפעילים לטובת המסתננים כתבו את זה ואחר כך הורידו את זה מהר כדי שלא נגיד את זה. בקיצור, הזוג הזה טען שיש סכנה שאת הילדות שלו יסבלו ממילת נשים בחוף השנהב, שם זה אסור. למה שיסבלו? בדרך כלל מילת נשים זה משהו שההורים קופים, ההורים נגד. אמרו, לא, יש סבתא. הסבתא הזאת היא תכפה על ההורים למול את בנותיהם. אמרו להם, בסדר, אז אולי תעברו לחוף השנהב, מדינה ענקית פי 10 מישראל, תעברו למקום אחר. לא, הסבתא הכפרית, היא תרדוף אחריהם לכל העולם, והיא תכפה עליהם מילת נשים. עכשיו, כשאתה קורא, אני לא אקרא פה את כל הציטוט. הסיפור הזה הוא אמיתי? כן, כשאתה קורא על המשפחה הזאת, הם ניסו פה 1,000 תירוצים אחרים, אחרי שנולדה להם הבא. אתה צריך להבין שינון מאוד מאמין במערכת החוק פה. באמת, באמת, אנשים לא יודעים. ינון מאוד מערכתי. אני טועה? קשה לך, כשאתה שומע ביקורת על מערכת, אתה נביא נוחות. לא הבנתי, הדיון עבר אליי עכשיו? לא יודע, אתה הכנסת לי מקודם על הכילוף הכיתה, אז אני מספר לאנשים. כן, סליחה לידי, כן. אז קודם כל אתה יודע, מיד שאתה מתווכח עם הצדקים, אתה בעד מילת נשים. אומרים, אתה בעד מילת נשים, שזה כמובן דבר אבסורדי לחלוטין, אבל בוא נקרא לך דבר קטן. בבקשה. אחד הפעילים לטובת המסתננים כתב על הזוג המסוים הזה, הוא אמר, אין ספק שעולה ספק בדבר היותם פליטים אמיתיים על פי האמנה. התרחיש המתקבל יותר על הדעת הוא שמי שמבקשים בכל דרך להישאר בישראל, מסיבות שאין בינן לבין סכנת רדיפה, שום ממש. נציבות האום לפליטים, גוף שאינו מייצג את האינטרסים הצרים של מדינת ישראל, דחה את בקשותיהם. כשהגישו השניים בקשה לעיון מחדש, הם לא אמרו מילה וחצי מילה על סכנת מילת אנשים, מילת ביתם. חרף העובדה שכבר נולדה באותו זמן, חשד רציני עולה שהפרקליטה היצירתית אליה פנו, היא שהמציאה, נתנה להם את הרעיון להמציא את העילה הזאת 3 שנים אחרי שנולדה להם הבת. אז לקחו את המקרה הזה שעל פניו עושה רושם, ולא רק שנתנו להם, אפשר לתת להם הגנה הומניטרית, להגיד, אוקיי, אתם מקרה מיוחד, אנחנו נשאיר אתכם פה. לא, הפכו את זה לעילת פליטות. עכשיו, מה זה אומר? באפריקה יש משהו, אני יודע, כמה מאות מיליונים של נשים שנתונות בסכנת מילת נשים. תאר לך, אם זה הופך לעילת פליטות, לעילת פליטות, כל מי ששמה פה את הרגל ויכולה לספר איזה סיפור שלפיו זה אולי יקרה, היא יכולה לקבל פה הגנה של פליט. תחשוב, למצרים יש שם משהו כמו 550 מיליון נשים שנמצאות בסכנה כזאת, יש שם יכולות להשיג ויזה תייר, הם יכולים להשיג כרטיס. עכשיו, תשמע, אם רוצים שאנחנו נפתור את בעיית מילת אנשים של כל אפריקה, אז בסדר, אז בואו נוותר על המדינה היהודית ונקים פה מחנה פליטים. אבל אם באמת העניין שלהם זה מילת נשים, אז בואו נתחיל מלאכוף את זה על המסתננים פה. כי כשמגיעים מקרים כאלה, המערכת לגמרי מתעלמת מהם. מגיעים לאן? מגיעים לקליניקות, לבתי חולים, מגיעים, יש מקרים, יש מקרים שהסתבכו, יש מישהו, זה לא רק מילת נשים דרך אגב, איזו אישה שמלה את בנה באיזה גיל 5 בבית, או זה קשה לו, פתאום הוא מבין כמה זה כואב, גם לנשים זה כואב, ככה היינו, זה אותו דבר. אז היא עשתה איזה חלטורה עם זה בבית, אבל הדברים האלה לא מגיעים לידיעת הציבור, מפני שכמו שאתם יודעים, כל התקשורת. אתה באמת חושב שבית המשפט פתח פה פתח כדי להביא לפה את כל תושבי חוף השנהב ב-20 שנה הקרובות? אני חושב שלא לזה הוא התכוון. אני חושב אבל שמשהו מיירט, הדבר שאליו הוא מתמרן, זה מדינת כל אזרחיה. ולכן, לאט לאט, כל השמאל מתמרן סביב רטוריקה שבעצם המשמעות שלה להפוך את הלאומיות לסוג של גזענות. ולהגיד שכל מה שמנסה להגן על אופייה הלאומי של מדינת ישראל, הוא בעצם דבר גזעני שצריך להילחם בו. לכן, הם לא ינוחו, הם פסלו את ההחזרה החמה של המסתננים, הם פסלו את חוק הפליטים שכלל להחזקה במתקן כליאה, הם פסלו את חוק הפיקדון, הם הפכו את ומה מילת קורה הם? זהו, זה נגמר, הם החליטו, אין עכשיו דיון נוסף ובזה הסיפור נגמר, תם הטקס? זה ההחלטה האחרונה לפני יומיים, הייתה שהערעור של המדינה כנגד הרעיון שמילת נשים תהיה עילת פליטות נדחה ולא יהיה בזה דיון נוסף. בוא נדבר שנייה על פייסבוק, אפשר? זה נקודה שכבר תם הטקס? זה תם הטקס. תם הטקס? אתה מכיר עוד ערכאת ערעור מעל אסתר חיות? אסתר, הרי בגץ זה ממשלת העל של ישראל, יש להם סמכות בכל דבר, הסמכות אצלם אחרונה. וזה עילת פליטות במדינת ישראל, ובזה נגמר הסיפור. אלא אם כן יחוקקו חוק. אלא אם כן יחוקקו חוק, ואז בגץ יפסול אותו. הרי מה הם עשו עם כל החוקים הקודמים? אני כבר לא בא בטענות לבגץ, עם הכנסת הרופסת, ותסלחו לי, אני אשתדל לשמור על לשוני, היום, הערב, לא הצליחה ליצור מצב שבודקים את השופטים על ניגודי עניינים חמורים שקלמן ליבסקינד הביא. בוא נדבר על פייסבוק. אוקיי,
אני קיבלתי הערת עזרה. החשבון... למה אתה ממשיך לשחק את המשחק של צוקרברג? כי אתה רוצה להגיע לאנשים? מה הסיפור? מפני שאחרי שאתה צובר משהו כמו 30 אלף עוקבים... עשרות אלפי עוקבים. אז יש לך צינור השפעה ויש מקום לדיון, ואתה מגיע לאנשים ואתה יכול לשתף. אז בינתיים... הממלכה הזאת הם מונופול על זרימת הידע, עד שלא נקים אלטרנטיבה, הם יישארו המונופול. עכשיו, אתה יודע איך הם עשו את זה? הם עשו את זה באמצעות פטנט. הם נעשו מונופול מפני שהם טענו שהם פלטפורמה ניטרלית. אמרו להם, אוקיי, אם אתם פלטפורמה ניטרלית, אז אין לנו טענות עליכם. גם אי אפשר לתבוע דיבה אם מישהו תובע, פוגע בי על גבי הפלטפורמה הניטרלית. זה מה שהם הצליחו להשיג, זה נקרא סעיף 230 בחוק האמריקאי, שאומר שבניגוד למול או אתר חדשות, הם לא אחראים לתוכן, אז אי אפשר לתבוע אותם. אבל זה על סמך הרעיון שהם ניטרלים. עכשיו, אחרי שהם השיגו מונופול, הם הפסיקו להיות ניטרלים. אתה יודע, מדכאים, מצנזרים. זה קורה בעיקר לאנשי ימין. התבדחנו בתחילת השיחה על הפוסט הזה. אחד קרא לרצח ראש הממשלה, התלוננו עליו, הוא קיבל חזרה מפייסבוק. אנחנו מצטערים שנפגעת. זה פוסט שלא נוגד את כללי הקהילה שלנו, לקרוא לרצח ראש ממשלה, אבל אתה יכול לחסום את הבן אדם אם אתה רוצה. עכשיו, על רבע מזה, מה קרה לדף פייסבוק שלכם? על מה חסמו אתכם? אותי חסמו על פוסט שכתבתי פה על ערוץ 20, גם על ההשוואה של הטרנסג'נדר לנערה, וכתבו לי שזה לא מקובל כללי הקהילה שלהם. תשמע גדי, אני לא ידעתי שכשהצטרפתי לפייסבוק שאני נכנס לקהילה ויש לקהילה הזאת רבנים של הקהילה שהם יגידו לי איך לחשוב ואיזה מילים להשתמש ואיזה לא. אני לא ידעתי את זה. אז זה, גם אני לא ידעתי את זה. והקהילה הזאת יש לה כללים מאוד סלקטיביים. היא לא מרשה, בענייני טרנסג'נדרים היא עושה, היא לא מרשה אלא היא לא מרשה להגיד שאין עם פלסטיני. אין עם פלסטיני, אסור להגיד את זה. נכון, לעומת זאת, לבחירי המשטר האיראני שקוראים לג'נוסייד של העם היהודי, זה דעה שעוברת בכללי הקהילה של פייסבוק, ולא סוגרים להם את החשבונות. גדי, אתה מבין שהמצב רק הולך להחמיר? הם בטירוף לקראת הבחירות בנובמבר בארצות הברית, ומה שקורה בארצות הברית, בדילי של חודשיים מגיע לפה. אז בוא נחפש משקיע, שבימין, אני גיליתי מאז שנכנסתי אליו, מלא קמצנים. הימין קמצן ולא מוכן לשים כסף על תודה. כמעט. ערוץ 20 יוצא דופן. נכון, אבל אנחנו מחפשים איזה... וישראל היום גם. ג'ורג' סורוס. ישראל היום גם. יש שלדון אדלסון, אבל מחפשים איזה מישהו אפקטיבי כמו ג'ורג' סורוס שישים את הכסף במקומות הנכונים. וחלק מהמקומות הנכונים זה ליצור לעצמנו פלטפורמות. אמנם אני אישית יצרתי פודקאסט, אגב, מדהים, מהמם, ערוץ יוטיוב, אבל בינתיים יש לי... בוא תגיד איך מגיעים אליו. בוא נעזור. קוראים לו שומר סף. בינתיים יש לי 4,000 וקצת מנויים. אבל אני אומר, אנחנו צריכים להתחיל לבנות אלטרנטיבות. והשיטה לבנות אלטרנטיבות, אם אתה שואל אותי, היא גם יוטיוב בסוף מצנזרים. היא להתחיל לבנות לעצמך מותג, ואז אתה שם אותו ביוטיוב, ואתה שם אותו בספוטיפיי, ואתה שם אותו... תגיד לי, הם מצליחים, הם מנצחים אותנו? מי מנצח בקרב על התודעה? אני חושב שהם כל כך בהיסטריה, כי הם איבדו את המונופול. פעם זה היה מוחלט. אתה יודע, אני בא מהשמאל, רק אחרי שעברתי לימין, גיליתי מה עבר על המפגינים בהתנתקות. אני פשוט לא ידעתי, אני באמת לא ידעתי. אמרתי כל הכבוד למועצת ישע, שהם עצרו את זה ברגע האחרון בכפר מימון וזה וזה. כל הסיפור רקע על זה שאתה יודע, אני ראיינתי רק לפני שבוע בפודקאסט שלי את איתמר פליישמן. אני שמעתי סיפורים, עצרו 6,000 איש במעצרים מנהליים, במעצרים מוניים, 1,000 ילדים מתוכם, ילדה בת 14 יכולה לקבל מעצר עד תום ההליכים. מעצר עד תום ההליכים זה למישהו שמאיים ברצח. מה זה הדברים האלה? אז היה להם פעם שליטה בתודעה, הדבר הזה לעניות דעתי נגמר, ולכן הם בהיסטריה. אוקיי, גדי טאוב, תודה שבאת לאולפנינו הקר. זה ממש ליד הבית שלי, תבואו לפה הרבה. לא, פעם באה נבוא לבית שלך פשוט. כן, ליד הבית שלך. אנחנו עבודה אחלה חוב, לקינג ג'ורג'. יש לנו בית כנסת בבניין. אשכנזי או מזרחי? אשכנזי בסדר גמור. גדי טאוב. חצי חצי. גדי טאוב, תודה רבה לך. תודה לכם. ביי. להתראות. טוב, סיכום שלך עד עכשיו, שימה לריקלון. סיכום שלי... כן, הטלפון שלי כשיר, תודה שלקחת אותו. תראה, התחיל פה לא פשוט. כן. קשה, תל אביב מאוד דמוקרטי. כבר עלה לרשתות, כל הוויכוח שלנו עם התולעת. באמת? כן. יצאנו דבילים? שהתייחסנו אליו כאילו? כן. לא, למה לא? אני אומר, תזרום בכיף כאילו, למה לא? לא, מה התגובות? חופן, לא אכפת לנו מהלייקים והתגובות, אבל מה התגובות? לא ממש הסתכלתי עדיין, אני לא חושב שזה מסיר את המדינה. אני חושב שיש דברים יותר... הפקקי תנועה פה שאני רואה, זה לא זה. זה לא קשור לזה. תשמע, בתל אביב מאוד דמוקרטיים, כל עוד ש... והם בעד חופש הדיבור. כן. כל עוד שאתה אומר מה שמתאים להם לדבר. ברור. אם אתה מדבר פה בדברים שזה לא כל כך מתאים להם,
אז אתה עלול... הם גם חושבים שזה שלהם. כאילו, יש איזה קטע של טלוויזיה מדינה אחרת. כן. לא, שנגיד... הם אומרים לי, מה אתה מסתובב פה? תגיד תודה שאתה גר בתל אביב. כן. תגיד תודה. כל מיני חיים לוינסונים כאלה. אני גדלתי בתל אביב לפניו. כל מיני כאלה, אני לא מבין בכלל. הוא בכלל חוזר בתשובה חרדי. כן. כן? הוא כאילו... הוא עכשיו הרחצן של תל אביב. ברור. מה קורה פה? אתה יכול להסביר לי? לא יודע, מי אתה? מי זה? שלום. שי רוזנגרטן, אלן, מה נשמע ריקלין, מה נשמע... מה קורה, שי? מי אתה? עברת פה סתם? איך הגעת לפה? לא, חס וחלילה, אתם בדיוק דיברתם על דמוקרטיה, אז אני באתי לספר לצופים טיפה על התוכנית החדשה שלנו כאן בערוץ 20, שתביא קצת יותר דמוקרטיה על גם למרחב פה. תוכנית האימות. בשעה 3 בוא, רק תעמוד ככה טיפה יותר לפה ככה, אתה רואה שהצופים יזכו לראות את זיו פניך. רגע, בוא תעשה ככה, כי זה נורא חשוב לנו לעורך, הוא מפריע לאייטם, אתה מבין? כי אם לא תעשה ככה, אז האייטם לא יכול למשך. לא, זה לא נכון. זה כן נכון. לא, זה טעות. לא, זה מפריע. זה טעות, זה שטויות. כי הם רוצים לראות את הפנים שלו. לא, אבל הפסדת את הזרימה של השידור. לא, אז מה? בסדר, תעשה ככה, בוא, אתה תעשה ככה. אוקיי, כן. אני לא אתווכח עם הצלם, זה דבר ראשון. טוב מאוד, הוא מתווכח כל דבר. כל דבר הוא נגד. כל דבר הוא נגד. כי צריך לעשות את זה בצורה אסתטיקה, אמרתי לך. כן. אנחנו רואים את זה גם אצלנו מדי פעם. בכל אופן, אז באתי לספר טיפה על תוכנית החדשה שלנו פה בערוץ. אז אם אין ברירה, תספר. אוקיי, בסדר. חבל שלא נותנים לו לדבר. בכל זאת, טיפה, דיברנו דמוקרטיה, טיפה קצת להסביר לצופים על הדמוקרטיה אצלנו בערוץ. תוכנית האימות בימי ראשון עד רביעי, בשעה 3, אנחנו מביאים בעצם... אתה תנחה? אני מנחה ביחד עם החבר שלי רוביונה, חברי היקר, אנחנו עושים הנחיה מתחלפת כזו. אוקיי. ובעצם מה שאנחנו עושים, מביאים בכל פעם מספר של מרואיינים צמדים, שעושים בכל פעם מספר של לימותים, דיבייטים לאלה שמדברים קצת יותר גבוה. מה, ימין שמאל, דתיים חילונים? ימין שמאל, חילונים. סוגיות של כלכלה, סוגיות של, אתה יודע, בתחום המשפט, בתחום, בכל מיני תחומים עשינו דת, לימותים מדינה, שקשור. זה יהיה כל יום? זה בימי ראשון עד רביעי, אנחנו עושים את בשלוש. בשעה שלוש, כן, אנחנו מביאים כל מיני סוגיות בוערות, אנחנו הבאנו חבר'ה שמדברים בעד ונגד הסוגיה של המסתננים, דיברנו קודם על נושא של מילת נשים, אז גם לגבי הסוגיה הזו הבאנו חבר'ה מהחזית. איך קוראים לתוכנית? האימות. האימות. קצר ופשוט בשביל הצופים שלא יסתבכו יותר מדי, תוכנית האימות. יפה. כן, מביאים אימות, בדיוק, מספר אימותים, אבל יותר חשוב להגיד... מה החוקים? יפה, אז בחוקים, קודם כל יש לנו בערך רבע שעה לכל אימות, אבל יותר מזה, הצופים בבית יכולים להצביע ולהשפיע באתר או באפליקציה שלנו כאן בערוץ, ולהגיד מי לדעתם... צודק, נגיד זה ככה, אם הם מסכימים יותר. אוקיי. ואנחנו בעצם מאפשרים, אתה יודע, להביא לא רק אנשים, מה שנקרא, שיחשבו שאנחנו מביאים פה אנשים עם דעה אחת, אנחנו מביאים גם אנשים מהימין. טוב, אתה רואה אותם שהם, אתה רואה אותם איך הם בוערים בצעקות? כן, כן, רוצים להעביר... האימות, תוכנית חדשה, בערוץ 20, כל יום ראשון, בשעה 3. עד רביעי, ראשון רביעי. עד רביעי, בשעה 3. יש להם מה לחכות, תאמינו לי, יש להם... חברים, אתם לא תדעו איך הייתם לפני זה. בהצלחה רבה, להתראות. תודה. פרנוסה. פרנוסה, אוקיי. נחזור מיד. טוב. אנחנו צריכים להפנות עכשיו למסיבת עיתונאים. של מי? של מירי רגב, למרות שבסדר סמוטיץ' נמצא פה. אתה יכול להבין את השיקול של האורך? אני לא נכנס לנעליים של, לא שלי. יש לי נעליים שלי, אני סוחב בהם. אז כלומר, אבל אתה בכלל? אז בבקשה, למסיבת עיתונאים. אולי השרה רגב רק תסביר במסיבת עיתונאים, למה למרות שהייתה בכנסת, היא לא נכנסה למליאה ולא הצביעה בעד הקמת הוועדה. אחרי ההצבעה היא נכנסה. היא לא נכנסה להצביע, עזוב אותך מתירוצים. אתה יודע מה, אני שואל אותך, למה היא לא נכנסה? כי ראש הממשלה ביקש ממנה? מה קרה? בוא נחכה למסיבת עיתונאים, אולי היא תשיב לשאלה הזו. אני חושב שמן הראוי שהיא תשיב לה. אני חושב שהציבור, מצביעי הליכוד, מגיע לו לקבל תשובות מאותם ליכודניקים שברחו היום מהמליאה בהצבעה. מה קרה בעצם? מה לדעתך קרה? תחליטו חברים, אחד... בראש רשות התחבורה הציבורית, אמיר אסרף. מישהו כאן קיבל את האור? זה בסדר או שזה... אוקיי. אז ערב טוב לכולם. ישראל נמצאת בעיצומו של גל שני. אנחנו רואים את הנתונים, נתוני התחלואה גבוהים מאוד. זו ללא ספק עלייה מדאיגה. היא מדגה אותנו כהנהגה, והיא מדגה אותנו כאזרחים במדינה. החלטות קבינט הקורונה נועדו לשטח את עקומת התחלואה. עם זאת, אנחנו רוצים לשמור על רציפות תפקודית של המשק. המתח בין שני האינטרסים האלה, מצד אחד, לשמור על בריאות העם, ומצד שני, לשמור על הרציפות התפקודית של המשק, מחייב אותנו לקבל החלטות לא פשוטות, שמגבילות ופוגעות בהרבה מאוד ענפים, וכתוצאה מכך הרבה מאוד אזרחים יצאו ממעגל העבודה. ראש הממשלה נתניהו מנהל ופועל כדי למצוא את הפתרונות
לסוגיות השונות, לאומיות, ביטחוניות, חברתיות, בוודאי לסוגיות הכלכליות. גם בשעה זו הוא יושב יחד עם ראש האוצר, עם היועצים המקצועיים, על מנת להציג תוכנית כלכלית לעצמאים ולסחירים כבר בתחילת השבוע הבא. ההגבלות... טוב, עכשיו אנחנו לא שוב... לא הבנתי, הייתה מסיבת עיתונאים או לא הייתה מסיבת? לא, לא, אנחנו שוב עכשיו חוזרים למסיבת עיתונאים, והפעם של מי? של יריב לוין. קדימה, מסיבת עיתונאים של יריב לוין. אנחנו צריכים... לא, הבנתי. אוקיי, בסוף הם החליטו. ינון, אתה לא מספיק מקצועי. ערב טוב לבצלאל סמוטריץ'. ערב טוב חברים, יכול היה להיות הרבה יותר טוב אם ליברמן לא היה חובר להיבה יזבק, ואם חלק מחברי הליכוד לא היו ברוכים. מה קרה? תסביר לי מה קרה. מה קרה? אני אסביר לך באמת נורא פשוט מה קרה. מה שבאמת קורה זה ששופטי בית המשפט העליון פוסקים בניגוד עניינים, נקודה. וזה מתפרסם פעם אחר פעם אחר פעם. התחיל מזה באמת קלמן בתחקירים, סדרה שלמה של תחקירים מאוד מקצועיים, מאוד מעמיקים, היה גם מאוד בערוץ 11 עקביים, ואחר כך צחי שפיצן מביא עובדות. עובדות, ואתה יודע מה הרבה יותר חמור מהעובדות? ההסברים של השופטים. הרי נניח שהשופטים היו אומרים, אתה יודע לא מה? לא, אבל שנייה, אני אותנו, שאלתי אותך שאלה, תהינו. מה קרה? למה זה קרה מה מסביר, שקרה היום? אני מסביר. הליכוד בהתחלה חשב להתנגד, ומהר מאוד הבין שהוא עובד כאן בניגוד מוחלט למה שרוב מוחלט. מה זה דעת הקהל? עזוב, דעת קהל זה נשמע משהו נורא פופוליסטי. חבר'ה, אנחנו נבחרי ציבור. הציבור בחר בנו. הציבור בחר בנו כי הבטחנו לדברים מסוימים. עכשיו, אני לא סתם הלכתי שימון וינון על ועדת חקירה ממלכתית. מכיוון שחוקים, ויש לנו סדרת חוקים שאנחנו רוצים לקדם כדי לתקן את מערכת המשפט, יש תירוץ לליכוד. יש הסכם קואליציוני, לא הייתה ברירה, הקמנו ממשלה, הימין לא קיבל 61, יש קורונה, יש בהסכם הקואליציוני סעיף שנותן לכחול לבן זכות וטו על חקיקה. אין בהסכם הקואליציוני שום סעיף שנותן לכחול לבן זכות וטו על הצבעה כל כך פשוטה בכנסת על הקמת ועדת. שכחת שם אחד, שכחת שם אחד. נו. בנימין נתניהו. ולכן באתי ואמרתי לחברי הליכוד, ושוחחתי איתם בימים האחרונים הרבה מאוד, חבר'ה, הציבור שלכם מצפה את זה מכם, כמו שהוא מצפה ממני את זה. הוא הצביע לכם כי הבטחתם לו את זה פעם אחר פעם אחר פעם. אין לכם כאן תירוץ, אתם יכולים עם הקואליציה להגיד לניסנקורן עם כל הכבוד. תשמע, זו שאלה טובה. אני חושב, תראה, כשעוקבים אחרי נתניהו ב-13 שנים האחרונות, והיו תקופות אגב שהוא התגאה בזה באין ספור רעיונות, הוא המגן הכי גדול של מערכת המשפט. ושוב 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 אנחנו מביאים לפתחו יכולת להתחיל לשנות. אינון, בוא, אתה מכיר אותו יותר טוב ממני. או שזה, אז... או שזה אינטרסים אישיים של המשפט שלו. אני לא יודע. אני שואל. אני לא יודע, אני רק יודע שהעובדה היא, שכל פעם שמגיעים לצומת, אני אומר את זה בכאב, אז לא עכשיו, אין לי עניין כאופוזיציה לנגח אותו. אני לא שואל בשביל לנגח, לך, אני שואל בשביל מה? לדעת. האם נתניהו אידיאולוג בקטע שהוא שומר על בית המשפט? האם נתניהו חושב אינטרסים אישיים בגלל המשפט שלו? האם נתניהו לא רוצה לפרק את הממשלה וללכת לבחירות עכשיו בגלל כחול לבן? אז אני אגיד לך, אם נתניהו היה אידיאולוג כל כך גדול בשמירה על את המשפט, הוא לא היה תוקף אותה השכם והערב, כפי שראינו כולנו רק ביום שבו הקריאו את כתב האישום נגדו. איפה הבעיה שלי עם נתניהו? שכשזה פוגע ביעקב נאמן זכרונו לברכה, או ברפול זכרונו לברכה, ובקהלני להבדיל בין החיים למתים, ובעוד הרבה מאוד אנשים אחרים, וכשזה פוגע בדתיים ובחרדים ובמתנחלים ובתושבי דרום תל אביב שגרים כאן לא רחוק מכאן, זה לא מעניין אותו. בצלאל סמוטריץ', האם הבוקר... בצלאל, האם הבוקר ראש הממשלה, כמו שאמר לי כתב פוליטי מאוד בכיר, עשה ככל יכולתו כדי לטרפד את הצעת החוק הזאת? בוא, אני לא יודע מה זה ככל יכולתו, איש עם הרבה מאוד... צלצל לאנשים ובדק שהחוק הזה לא יעבור. נתניהו, בוא, אני הרי לא יודע מה קורה שם בחדרי חדרים, אני לא חבר ליכוד ולא יושב בבית אצל נתניהו. אני יודע לומר שנתניהו לא רצה שזה יעבור מהרגע הראשון, אני יודע לומר שהיה שלב שבו אני הייתי אופטימי, מכיוון שהלחץ הגדול שהופעל מצד בוחרה ומצביעה וחברי הכנסת שלו, נתן את אותותיו, ולכן בהתחלה דיברו על חופש הצבעה, חזרו בהם, אחר כך דיברו על הצבעה בעד. ו-13 חברי כנסת מהליכוד נעלמו? וכנראה היה מי שידאג, הלך וספר, בוא, גם בש"ס. בוא, אני לא רק קשוט, שיבה לי. הם הרי ש"ס הרי להצביע נגד, בסוף נכנעו, הצביעו בעד, היה במליאה, והלך החוצה. מישהו שם ישב וספר את הקולות, ווידא שחס וחלילה לא תהיה איזה פדיחה. שזה לא יעבור. מי זה המישהו הזה? בנימין נתניהו. אתם אמרתם. מה זה אתם אמרתם? נו מה? זה ברור, מה? זה ברור. אם הוא היה רוצה שזה... אם נתניהו היה רוצה שזה יעבור, זה היה עובר. בוא נאמר את האמת. נתניהו מאוד רצה שתעבור ההחלטה בוועדת הכספים. לפני שבוע, שבוע וחצי, נכון, על החזרי המס שלו. כחול לבן התנגדו, אמרו שזה לא הזמן, לא הגיעו להצבעה, וזה עבר. על הפעם ועל חמתם שכולם מתנדים. זה רעיון שלך היה, בצלאל? כן, זה רעיון שלי. אחרי שראיתי שוב את התחקירים הגדולים, ואני חושב שזה פשוט מתבקש.
התחלתי קודם לומר שאם השופטים בתגובה לתחקירים היו אומרים, וואלה, תפסתם אותנו, טעינו, נתקן, אין בעיה. אבל התשובות שלהם פשוט הזויות לחלוטין. הם לא מבינים את הבעיה בכלל. מה שהם מכילים, הרי, אתה יודע, הדוגמה הכי פשוטה, וקלמן כתב את זה לא פעם, קח את השם חיות, תחליף בנתניהו או דרי, קח את השם דוד חיות ותחליט בדוד שמרון, ותראה מיד חקירות משטרה והגשת כתבי אישום, ואולי גם אחר כך עונשי מאסר כבדים, אבל להם מותר, כי הם מלאכים, הם יודעים לנטרל רעשי רקע, הם באמת חושבים... כל מיני מילים מומצאות. חושבים שכולנו מטומטמים, בסוף שופטים הם בני אדם, יצורים, בני אנוש, יש להם רגשות, יש להם יחסי קרבה לאנשים. יצרים. הם מושפעים מזה, ואגב, ראיתם? בכל התיקים, בכל התיקים שבהם הם דנו תוך ניגוד עניינים, תמיד הפסיקה הייתה לטובת אותו הצד שאיתו הם היו בניגוד העניינים. וואלה. חד לאחד, האם זה במקרה... האם פסק הדין... די, בצלאל, די, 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 נו. אני נותן לצופים שלנו להחליט. זה הסתה. אבל זאת עובדה, אחד לאחד. תגיד, בליכוד לא מבינים שהם עשו היום פאול רציני? עזוב, הפאול לא פוליטי, הפאול לא אמיתי. יש, בעיה. אני מדבר במהות. חברים, תראו, אנחנו נמצאים כאן בתל אביב. כן, סוג של מדינת תל אביב. בית המשפט העליון הוא היום הסכנה הגדולה ביותר למדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הוא פוגע במדינה היהודית, ברוב היהודי כאן עם המסתננים, ובשבת, ובקשרות, ובגיורים, ובביטחון של חיילי צה"ל, בביטחון של אזרחי מדינת ישראל. איך אתה מרגיש בתל אביב? הוא פוגע בדמוקרטיה. הוא פוגע בדמוקרטיה, מכיוון שהוא פעם אחר פעם פוסל חוקים של הכנסת והחלטות. ראיתם עכשיו? אולי לא התעדכנתם. שמנדלבליט הגיש עמדה לבג"ץ בתיק של חסינות של השר לשעבר חיים כץ, שהכנסת פעלה בחוסר סמכות כשהיא נתנה חסינות מהותית לחיים כץ, כיוון שהיא סוברת שעל פי החוק יש לו חסינות, והחלטתה של הכנסת בטלה. בצלאל, למה אנחנו הולכים לבחירות? אני לא חושב שצריך ללכת לבחירות, אני חושב ש... לא, למה אני הולך להצביע בבחירות הבאות? הצופים שלנו מסתכלים עלינו, אני רואה את התגובות ברשת, אנשים מרגישים שעובדים עליהם בעיניים. אני חושב שאם לימינה היו היום 12, 13 ו-14 מנדטים, הצעה הזאת הייתה עוברת. ואני מציע לאנשים לא לתת את הקולות למי שבורח מליאה ברגע האמת. א', נורא לח פה ורטוב. אבל מבחינת תגובות, תגובות. תבואו קצת, זה תלוי איפה מסתובבים. תבואו קצת ליוש, ותנשמו אוויר טוב וצח. שמעון לא מכיר את יוש. כן, ספר לי על יוש, אתה יכול לספר לי? הוא לא מכיר את השטח, זה מה שכואב לי. א', מאוד יפה פה, אני מגיע הרבה פה להיכל התרבות. באמת? לקונצרטים של חזנות. בוא, כשאני התחלתי לבוא לקונצרטים האלה לפני 15 שנה, כשביובל רק התחילו, אז הייתי היחידי מתחת לגיל 60, הורדתי בדרך כלל את הממוצע ב-50%. אני אגב ממליץ בחום, קונצרטים נפלאים, הרבה זמן כבר לא היה בגלל הקורונה, מצפים לחזור. חבר הכנסת בצלאל סמוט. רגע, אפשר עוד שאלה? לא, אי אפשר. מה הדבר הבא, בצלאל? יש לך איזה הצעת חוק על משפט... לא, קודם כל אנחנו נגיש את ההצעה הזאת שוב, בתוך חודש לפי התקנון אפשר להגיש אותה, בעזרת השם נעשה את זה. שתיים, הגשנו גם את פסקת ההתגברות, גם את עילת הסבירות על החלטות של נבחרי ציבור, גם את שינוי השיטה של בחירת השופטים, גם את חוק היועמ"שים, שאמיר אוחנה והליכוד קידמו בקדנציה הקודמת. ואני מקווה שהליכוד יעזרו לנו סוף סוף לעשות... את החוק שאמיר הגיש אחד לאחד. אני רק רוצה לומר משפט אחרון לנתניהו ולליכוד. תראו, גנץ עם 8-9 מנדטים בסקרים. הוא לא ילך בחיים לבחירות. תפסיקו לפחד מהצל של עצמכם. תעשו את מה שאתם מאמינים בו. אתה יודע מה? לא יודע כבר במה הם מאמינים. תעשו את מה שהבטחתם לבוחרים שלכם. אני לא יודע מה הם רוצים. אני כבר לא הבנתי מה נתניהו רוצה. טוב. בצלאל סמוטריץ', שיחקת אותו, כל הכבוד. חברים, תודה. תודה, תודה. תודה. תודה רבה. ערב טוב, להתראות. כן, מה רצית? תשמע. מה, יש לך שאלות? משהו לא ברור לך? אתה רוצה שאני אקריא לך את תל אביב? את הבריחה? אתה רוצה שאני אקפוץ למים? בוא, תראה, אינון, אתה יודע מה הטרגדיה שלך? שגם את תל אביב וגם את יהודה ושומרון, אני מכיר אותו טוב ממך. זה באמת הטרגדיה שלי, וזה מה שכואב לי כל הזמן, אתה מבין? שאתה קם בבוקר. שאתה מכיר טוב יותר את תל אביב, שאתה מכיר יותר טוב את יהודה ושומרון. אני מכיר אבל את הנגב והגליל יותר טוב ממך. תשמע, נמצאת איתנו עורך דין ניצן דרשן לייטנר. ניצנה דרשן לייטנר. כן. מה שלומך? נשיאת ארגון שורת הדין. כשהיא מדברת אתה שם את המיקרופון אצלה. אני לא, אני אוהב לשמוע את עצמי. כן, אני יודע. מה שלומך? מעולה, ואתה? יכול להיות יותר טוב באמת. האמת שבעיניי זו הכיכר הכי יפה בתל אביב. למרות ש... שימת המיקרופון אבל. למרות, הנה, נשאיר אותו. למרות שבעיניי דני קרוון שעשה את הכיכר הזאת בכוונה לא סופו אצלו. לא, כשאתה מדבר המיקרופון אצלך. טוב, הוא מתרגש משום מה, אני לא יודע מה הוא מתרגש. על מה באנו לדבר? על פייסבוק אולי? קדימה, מה דעתך? את שמעת על הצעד שלנו? בטח, בטח שמעתי. תשמע, אבל זה לא חדש. זה שפייסבוק מעדיפה פוסטים כאלה ואחרים לפי שיקול דעתה הבלעדי, זה לא חדש, אבל הזווית שאני באה להביא פה זה שלא רק שהיא מעדיפה פוסטים כאלה או אחרים, היא מפרה את החוק בכך שהיא פשוט מסייעת לארגוני טרור, זה ההובי שלה. מפרה את החוק. מפרה את החוק, כן. בארצות הברית יש חוק שנקרא Anti-Terrorism Act, זה חוק למניעת טרור, שאוסר על כל חברה
אמריקאית לספק שירותים או לתת סיוע כלשהו לארגון טרור מוכרז. פייסבוק מאפשרת לחמאס, לג'יהאד האיסלאמי, לאייסיס, לדאש, להשתמש בפלטפורמה שלה, לגייס אנשים לבצע פיגועים, לגייס תרומות, להעביר מסרים, להסית לבצע פיגועים. כל זה אסור לפי הדין. אבל זה בדיוק מה שהם מנסים להגיד שהם עושים בצנזורה נגד הסתה וכדומה. אז לא, אז הם לא עושים. אתה זוכר שקראנו לו אינטיפאדת פייסבוק? כן. ואתה זוכר שראש הממשלה בנימין נתניהו פנה אפילו לבחירים בפייסבוק וביקש להסיר את ההסתה, ואתה יודע מה הייתה התשובה של פייסבוק? מה? אנחנו לא מסיתים, אנחנו לא מורידים תכנים, כי אנחנו לא בחזקת מפרסם, אנחנו בכלל לא מתערבים. אז איך הם מצנזרים את הימין? או, יופי. סעיף 230. און. אה? אה, סימון, יפה. סעיף 230, תלמד. דדי טאוב אמר לו את זה לפני 5 דקות. אבל אתה שכחת. עזבי אותך, אני לא רוצה להתקטנן פה. אבל זה קצר, זה קצר וברור. סעיף 230, חוק ההגינות בתקשורת האמריקאי, מעניק לפייסבוק, לטוויטר, לגוגל, חסינות מוחלטת מפני תוכן. כל אחד יכול להעלות ברשתות האלה כל דבר, והרשתות האלה תהיינה חסינות. אוקיי. וזה היה חוק חיובי. אז למה הם מצנזרים? לא, לא, רגע, אני חושב שאתה מדויק לשאול. תסלח לי, אילון, האם שוקלים עכשיו לשנות את הסעיף כתוצאה? נו, שימון, אתה לוקח לי את כל הפרומו, כאילו, עכשיו תחשיב. יפה, רגע, רגע, שתייך. הקשבת לגדי. לא, את זה גדי לא אמר. איזה חנטרי שאתה. לא, באמת, השאלה, זה לא אמר, אני באמת שואל. אני אגיד לך למה. יום אחד טראמפ צייץ בטוויטר שבחירות בדואר, שפי שיצאו אנשים, ילובו בזיופים, ילובו במעשי מרמה, אסור לבצע בחירות לדואר, ונעשה לצמח על רקע הקורונה וכדומה. בטוויטר וסימן הערה למטה, ואמר שהטוויט הזה, הציוץ הזה, אינו מבוסס על לידות, וטעון... פייק ניוז. כן, וטעון, לא משתמש בביטוי הזה, אבל דומה, טעון בדיקה. לא היה דבר שהעלה את חמתו של טראמפ, כמו הערה הזו של טוויטר, והוא יצא למלחמה נגדה. איך הוא יכול לצאת למלחמה? הוא לא מחרים. הוא בא ואומר, אני אשנה את החוק. החוק שמעניק לפייסבוק חסינות, לטוויטר חסינות, לכל הרשת החברות חסינות, ה-230. הוא יכול לעשות את זה? לא. אבל הוא הוציא צו נשיאותי שביקש מהבחירים שלו, מבחירי הממשל, לחשוב על דרך לשנות את החוק. רק הקונגרס יכול לשנות את החוק. הקונגרס לדעתך באמת ינסה לשבת ולשנות את החוק הזה? זה יהיה מאוד מאוד קשה. אם פה אנחנו מדברים על הגבלת כוחו של בית המשפט העליון שבלתי אפשרי, שם לך תתעסק עם ענקיות המדיה החברתית. יש להם לובי מפה עד להודעה. אבל אנחנו כפופים לסעיף 230. אני במדינת ישראל. פייסבוק, אותו פייסבוק שטוענת שהיא רק פלטפורמה תוכן, היא מחנכת אותי והיא קהילה והיא הרב הראשי לענייני השמאל הקיצוני הפרוגרסיבי. מדוע בישראל אני לא יכול לתבוע את פייסבוק אם מישהו פוגע בי? מחפת לי מסעיף 230 בארצות הברית. לא, אז בישראל אתה יכול לתבוע. בישראל היא לא מוגנת. החוק הזה הוא חוק פדרלי. הוא חל רק על ארצות הברית. הוא פתוח לשינויים כאן בארץ, כלומר, כאן אין מגננה. אתה כן, אבל צריך להוכיח שפייסבוק באמת פגעה בך, ושנגרם לך נזק, אנחנו יכולים ללכת לפי דיני הדיבה הרגילים של תביעות בארץ. אבל היו מקרים שתבעו, אני יודע, בן גביר אמר לי שהוא תבע אותם על זה שהם הורידו לו את החשיפה, למשל, והם הודו שהם הורידו לו את החשיפה. אם הם גורמים נזק, אז ישנם פסיקות קודמות של בתי משפט פה בארץ, שמאפשרים לתבוע את פייסבוק ולקבל נגדם פסק דין. אבל זה תביעה לכל דבר ועניין. מה שאני אומרת, מה שאנחנו נוגעים בזה, זה הסיוע לטרור או תוכן בארצות הברית, שהוא לחלוטין מוגן. תראי בישראל. מה? הלכין המלחמה בארצות הברית היא כל כך נואשת, כי באמת אין מה לעשות נגד המדיות. פה אפשר, אבל השאלה כמה ההשפעה כאן בארץ תזיז למישהו. כן. תראי בישראל, פורסם פוסט נגד ראש הממשלה, שקורא לרצוח אותו. התלנונו על זה לפייסבוק, ופייסבוק קנתה, שזה לא נוגד את כללי הקהילה. אז בוא, אז יש פתרון. אפשר להגיש, לבקש להעמיד לדין את פייסבוק, את מי שירשה לאפשר את הפוסט הזה, כי הוא בבחינת הסתה לרצח. זה דבר שאפשר להעמיד. ניצנה דרשן לייטר, נשיאת ארגון שורת הדין. סעיף 230 היה מעולה. האולפן, כבר האולפן שלנו. זה האולפן שלי, נו. מה עכשיו? פרנוסה, פרנוסה. תחזרו. טוב, חזרנו... מה העניינים? מה נשמע? אני יותר רשמי, אני יותר... אתה רשמי, בבקשה. אני יותר רשמי, חזרנו לכם מרחבת התזמורת. תודה שחזרתם אלינו. אתה אומר לי... או שאתה או שאני. לא, קודם כל לדבר למיקרופון. עכשיו דבר למיקרופון? אתה לא מקצועי, אתה לא מקצועי. אני לא מקצוען. טוב, דבר, דבר.
חזרנו לכם משידור מיוחד ברחבת התזמורת, בחלת תרבות והבימה. חשבנו שזה היה יום מיוחד, שהליכוד יחד עם החרדים וכל אנשי הימין יצליחו סוף סוף להראות למערכת המשפט מי הריבון פה. ההצעה נפלה בכנסת, ערב טוב לישראל כהן, מהחרדים. מהחרדים, כן. אני אגיד לך למה אני אומר מהחרדים, ישראל. כי אני הרגשתי... זה לא סטיגמטי ופוגעני, היום לא מדברים ככה, זה לא פוליטיקלי קורקט. רגע, פגעתי בך? החרדי. לא, להפך. אתה יודע שאמרו פה, אני צייצתי על ינון ואומרים שהוא השתזף פה בשידור. הוא נמצא לידי, זה אבק כוכבים, אתה צריך להבין. תשמע, אתה מזל דגים, נכון? מזל דגים. ומגיע לך מזל טוב לא מזמן. שנולד בן. כן, יפה. עכשיו בוא נחזור לעניינים, אבק כוכבים וכל זה. תשמע, בסוף נתניהו, יחד עם החרדים, עובדים פה על כולם בעיניים. אתם עושים קומבינות ביחד. אני אומר את זה, תומך נתניהו. הוא לא רצה שהחוק יעבור. הוא לנו אומר, אני רוצה שהחוק יעבור. ואז הוא פונה לחרדים. אריה, אתה תוריד את זה. רב גפני, אתה תוריד את זה. הימין צובח על השמאל. השמאל צובח על הימין. והוא עובד על כולנו בעיניים. ואתם עוזרים לו. ריקלין, תן לי לדבר. אני מסכים שלפעמים... למה שתדבר? הוא רוצה לדבר. כל הקטע הזה שבאים מרועיינים ורוצים לדבר. לא מבין את זה. אינון, תהיה איתי רגע, תהיה איתי. אתה תבין אותי. ריקלין, אני לא יודע, הוא נכנס לתוך איזה... הוא בעמוק. כן. תשמע. בוא תבדוק, אני מסכים איתך שלפעמים יש את הדבר הזה בקואליציה, שזה גם לפעמים גם טוב בעד החרדים שנתניהו עוזר להוריד חוקים. הפעם, שים לב, ביהדות התורה, אף אחד לא נהדר, כולם תמכו. אייכלר התגר את כולם בשס. בבוקר. בשס נעלמו שניים, איציק כהן, רגע, איציק כהן, ומשה ארבל, שהוא משפטן. ושים לב, משה ארבל אתמול אומר, לא זוכר אם זה היה לי יריב לוין או למיקי זוהר, אומר, אני מגנה את הדברים שלך על מערכת המשפט. זאת אומרת, כנראה הוא יותר ממלכתי רואה את עצמו. לא משנה, אני לא רואה כרגע במפלגות החרדיות איזשהו זה. אני חושב שהפוך, שאתם צריכים לחבק דווקא את החרדים בקטע הזה. אני לא אומר, נתניהו לדעתי נכשל, אבל רגע, אבל החרדים, להגיד להם שפו, גם גפני, שנחשב תמיד עם התווית השמאלנית, וגם אחרים במפלגה, חדשים, פינדרוס, פורוש, כולם, התייצבו, הצביעו בעד. אולי אני אגיד לך מה קרה, אולי החרדים הבינו הפעם, שאם הם ישתפו פעולה עם נתניהו, הם יעשו טעות, ואני אגיד לך למה, אולי החרדים מריחים בחירות, ואומרים, אם לקראת בחירות אנחנו ניצא, הסקרים של הימין הלא בסדר, אנחנו נשלם על זה. אז הפעם אמרו לנתניהו, לא. ולכן נתניהו אמר ל-13 חברי כנסת מהליכוד, כולל הוא עצמו, לא לבוא למליאה. ברור. ובסוף הליכוד, הם חשפו את הבלוף שלו. אוקיי, אוקיי, אז במקום שאתם תצעקו על הליכוד ותרימו... אנחנו צועקים זה... על הליכוד. אוקיי, אוקיי, נכון, לא נכון, נכון, ראיתי זה. אבל תבין, לא, יש פה גם איזושהי קצת אמירה לא נכונה. כי החרדים לכאורה היו צריכים להסתדר עם שחור, עם כחול לבן. נכון. להסתדר עם כחול לבן ולהגיד, חבר'ה, גנץ, ניסן קורן, בוא נסגור את הפינות, כי אם אתה, כמו שאתה אומר, שיהיה בחירות, מי יודע, אולי גם איתם צריך נכון. להסתדר. והנה, אתה רואה שהם התייצבו דווקא הפעם הזאת לימין. זה הפתיע אותי. הייתי בטוח שיהיה פה איזושהי קומבינה יותר גדולה, שאנחנו נראה ביהדות התורה חצי זה, או חצי נמנעים, או בשס... בוא, כדי שלא נעשה את כל האידיליה הזאת, נגיד שעבר מסר מהמפלגות החרדיות לכחול לבן, אל תדאגו. החוק לא יעבור. אנחנו מצביעים בעד, אבל החוק לא יעבור. כולם עובדים על כולם. טוב, זה פוליטיקה, תראה, שכולם באמת, אבל עם כחול לבן יש אינטרס להסתדר, ואני חושב שהפוך, שהמפלגות החרדיות במקרה הזה לא רוצים בחירות, ואני יודע שגם דרי וגם גפני אמרו את זה היום לראש הממשלה נתניהו, כי הוא הרי, אנחנו יודעים שהסקרים... למה לא רוצים בחירות? כי הם כבר התייצבו, כל אחד במפלגה של תבין, גם כל הפוליטיקה הפנימית לפעמים, זה רוצה את התפקיד הזה, זה רוצה את זה, עד שליצמן עבר לשיקון, מתחיל להתבסס שם, עד שהח"כים של הנורווגי נכנסו כבר פנימה, ומבחינת בתי הרבנים יש שקט. תמשיך. תריבו על המיקרופון, כך. אינון, מה אתה אומר? בוא נשמע. אני רוצה ללכת איתך בכלל למקום אחר. לך למקום אחר, עזוב את ריקלין. עזוב אותו. את ריקלין. תגיד לי, יש אפליה נגד החרדים בסיפור הזה של הקורונה? אני חושב שכן. תשמע, לפחות מבחינת המסכות, ואני רואה פה בתל אביב מה שקורה, אני חושב שהמרחקים עצומים... לא, מקפידים פה בתל אביב. אינון, אל תהיה לי פה עכשיו תל אביב. לא, אתה לא רצוי פה כרגע. כמו ריקלין, כמו ריקלין. אתה פשוט מפריע. ריקלין, נהיה תל אביבי גם מתחיל להגן על תל אביבים. תשמע, זה אחרת. לא הרבה פה, הרבה פחות אחוזים של מסכות. רק מה? ברור שמשפחות מרובות ילדים, כשמגיע אחד חולה הביתה, אז נדבקים 8 אנשים ולא... למה, שני אילון, למה לדעתך, כאשר מדברים על עלייה באחוז הקורונה בכפרים ערביים, או בצפון תל אביב, או בהתנחלויות אפילו, תמיד התמונה, ברמת השרון, תמיד התמונה תהיה של חרדי. למה זה? חד משמעי, כי באיזשהו מקום, אתה יודע מה, אתמול... אל תפרד. לא, אני מסכים איתך. אני לא מסכים איתך.
לא, אני מסכים איתך, אני אומר שבסופו של דבר, אצל אנשי, נכון, נכון, כי אצל אנשי התקשורת, שרובם גדלים כאן במעוז השמאל בתל אביב, יושב להם בראש כרגע חרדים קורונה, ואוטומטית ברמה של התת-תודעה, זה מה שקופץ, מה לעשות, זה כבר קופץ, אני בטוח שיש להם 70% תמונות עם חרדים, אז כבר אין שאלה. אתה אמרת תמיד סמים, זה לא תמיד, לא תמיד, בוא, אני עיתונאי, אני מדייק. אתה עיתונאי, אוקיי, אני ג'ינג'י. למה כשדיווחו ברמת השרון ובמקומות נוספים, הראו פתאום תמונה של חרדי? תסביר לי את הרציונל. זה לא בסדר. אוקיי, אבל זה לא רק לא בסדר. לא, רק רציתי שתדייק, לא בכל פעם. רציתי רק שתדייק. למה לדעתך שמו תמונה של חרדי? אני לא אמרתי שזה לא קורה. רגע, ינון, אתה מתעלם. למה לא שמו תמונה של צ'רקסי? או של איזה כיפה סרוגה. למה שמו דווקא תמונה של חרדי? ינון, יש לזה סיבה, זה לא טעות. זה לא סתם שטועים בחרדים. יש פה איזה שנאה חרדית מובנית. הם היהודים של מדינת ישראל. כמו שאנחנו היינו יהודים באירופה. מה שחרדי הוא לא טוב. הם מפיצים מחלות. הם גונבים את הכסף. תשים לב לזהות. מה שאמרו עלינו באירופה, אומרים פה על החרדים בישראל. אתה מסכים? אני חושב שיש היגיון בדברים שאתה אומר, יש טעם בדבריך, אני לא חושב שלא. אני רק רציתי שתדייק, זה לא שכל פעם שם. שלא כל פעם, אלא 90%. אבל יש במה שאתה אומר, יש. אבל למה אתה לא מסוגל להגיד את זה שאני שואל אותך? ממה אתה פוחד? אני לא פוחד, אני לא פוחד, ואני חושב תשמעו, אני חושב שצריכים לקום באמת דור של עיתונאים חרדים, שיהיו כמו שאתם עשיתם את המאבק של הרמת קרנה של הימין, או / הציונות הדתית, או לא זה. לא, באמת אני אומר, אני גאה בכם, כן? כי בעצם אתם מייצגים סוג חדש שלא מפחד להגיד את הקול שלו בלב תל אביב. אני חושב שגם החרדים צריכים להיות במקום הזה. עדיין הם בריבוע, אתם במצב הרבה פחות טוב. עדיין הם בריבוע הגלותי שלהם. אין חרדים בכלל בתקשורת. לא, קורה משהו. אין חרדים. לא רק אין חרדים בתקשורת, אבל גם כמו ששימון אומר, יש בערוץ אחד את שמש. כן, את שמש. זהו. לא, וגם אם כן, יותר ליקוי חמה. לא, חבל שאתה פוגע. לא, לא, בלי לפגוע. אבל גם אלו שכן נמצאים, כמו שאתם אומרים, אתם יודעים הרי שיש ליישר קו עם המערכת, ויש להיות עם כל ברור. יש את יאקי בוואלה. רגע, רגע, אבל כן היה עם רינה מצליח שהיא דיברה על חרדים, אני קלטתי שפתאום גם עיתונאים חרדים, אני לא מדבר על כמה מהמשרתים, פתאום עיתונאים חרדים אינם כלבי יקום, פתאום אנשים מתחילים לדבר. לא רק עיתונאים, בכלל, המגזר התפוצץ. אבל אתה חושב שזה הולך לכיוון הזה של עצמאות? זה הולך לכיוון הזה, תבינו רגע, יש קצת הבדל, גם מהותי, אידיאולוגי, ופעם דיברנו על זה, ריקלין, וינון, אתה גם מבין את זה, בין הציונות הדתית, לא שרוצה להשתלט ורוצה להיות המובילה במדינה, לבין החרדים שמבחינתם התפיסה הראשונית הייתה, תנו לנו את גטו, יבנה וחכמיה, ואל תפריעו לנו, ואל תרוצו. זה משתנה, ככל שהם נהיים יותר ישראלים. השמאל חשב שהחרדים יהפכו לישראלים ויצרכו את הפילרמונית ואת רוטשילד. ובמקום זה, בדיוק הפוך, הם צורכים יחד עם ינון ואיתך תרבות יהודית. תגיד לי, שאתה עובר פה בתל אביב, שאתה הולך ככה, ישיב ובוחר נקרא לך ככה, אתה היה מקבל תגובות, לא מקבל תגובות? תשמע, אני לא מקבל, כי אני כבר התרגלתי, אתה יודע מה, אני אפילו לא שם לב אם אני מקבל או לא, אבל אני כן יודע שאוטומטית, כמו שינון אמר מקודם על זה שמסתכלים עליך בצורה הזאת, אם אתה עם מסכה או בלי מסכה, אתה רואה את זה במבטים, אתה לא צריך בניואנסים, באינטואיציה ובאינטונציה של הדיבור של האנשים, שהם פתאום אומרים, אולי אתה, מה, אני חולה, למה שאני יכולה יותר ממישהו שהוא חילוני? תשמע, יש פה, טוב, לסיום, יש בחירות או לא? מה אתה אומר? אני חושב שלא, שעדיין לא. לא החרדים רוצים ולא ביבי באמת. גנץ יהיה ראש ממשלה? זה אני לא בטוח. אני אומר שגנץ ראש ממשלה, הם צומחים לי פה שערות. טוב. ישראל כהן, תודה שבאת לאולפן שלנו. ישראל כהן, תודה רבה. ואל תפחד, אל תפחד. די כבר עם זה. אנחנו לא, אתם תובילו בעצמכם. כן, אני איתך. מה אני יכול לעזור לך? נו, באת לי עוד פעם. תגידו, אנחנו אמנם ליד היכל התרבות, אבל אנשים נכנסים לפה כמו שהם נכנסים לסצנה בהצגה. רגע, אני אצא. פתאום נכנסים לי בפריצה. תגיד לי, ינון, מה קורה פה? בסדר, אתה מרגיש שאני מבין לא רע בתל אביב, אתה מרגיש נוח פה. תראה, אני גדלתי פה. אתה גדלת בברונס. למדתי פה. אתה גדלת בברונס. אבל למדתי פה, למדתי פה בישיבת בר אילן. כן, בסדר. במנהטן, למדת במנהטן. בוא, מנהטן. בוא. רגע, איפה אתה גר? יפו. וואלה. יפו! באג'מים. יש דו קיום? ליד מרכז פרס? שנייה, תן לי שואל אותו. יש דו קיום? ליד מרכז פרס לשלום. הנה, ביקשו ממני, ביקשו ממני לחתוך את זה, לחתוך את זה. כי באנו לדבר על הקורונה. יש דו קיום? דו קיום חלקי מאוד.
חלש מאוד. כן, בסדר. לא, נו, מה? אבל בוא נדבר על הקורונה. אתה מתגעגע לסדצקי ולברסי, למה? אני מתגעגע לברסי מאנטו. רגע, סיימת לקרוא את הפוסט שלו? רגע, אתם צריכים לבלבל אותי פתאום, ואני רוצה לעמוד מול המצלמה גם. הוא קרא את הפוסט שלה. הוא מאלה שקראו את הפוסט שלה. אני קראתי את תשעת העמודים של הפוסט שלה. אוקיי. אוקיי, וזה בכלל מכתב שהיא שלחה למנכ״ל, ואני כתבתי היום, בישראל היום, כן, שאני מתגעגע לברסי מנטו ולסדצקי, כי אני חושב שהם היו מצוינים. אתה משווה את ברסי לסדצקי? אתה לא עושה הבדלה בין פקיד שהוא קר רוח כמו ברסי לבין סדצקי, שלפחות לפעמים קר רוח מקבל החלטות לבין סדצקי? למה? בגלל שהוא גבר אז הוא קר רוח והיא האישה היסטרית? לא, לא, בגלל שאתה יודע ששר בכיר אמר לנו בזמנו, ינון, שר בכיר אמר לנו בזמנו, שלעומת ברסי שהסכים איכשהו, גם הוא היה מאוד ריכוזי, אבל הסכים לקבל דעות של אחרים, תדצקי לא אפשרה לכוחות אחרים להיכנס, והיא הייתה בעייתית מאוד. אתה מתחיל עם תיאוריות פרופסור, ממשיך עם מפלגת פרופסור לאז. שתי דקות. ברסי בנטוב היה מצוין, סדסקי מצוינת. כל מה שהיא אמרה לצערי קורה, היא אמרה לא לצאת מהר מדי מהסגרים ולהיכנס יותר מהר ממה שקורה עכשיו, והלוואי שהם היו עכשיו בתפקידם, כי אין להם עכשיו, יש להם מחליפים, אבל אין להם תחליפים. זאת אומרת, מי שהיום המנכ״ל, אתה בכלל שומע אותו, את פרופסור חזי לוי? סליחה, למה היא פרשה? לא הבנתי. למה היא פרשה? כן. כי פתחו מהר בניגוד לדעתה. כי היא חושבת ששמו... ובניה גל שני, בניגוד לדעתה. אוקיי, אני אגיד את זה במילים של הברונקס. ששמו פס על כל מה שהיא המליצה, והיא חושבת שישראל היום איבדה מצפן, אני לא רוצה להגיד מצפון, אבל מצפן בקורונה, והיא לא רוצה לשאת כבר אחריות על זה. זאת הסיבה. והיא התנגדה לבעלה של הפתיחה המהירה, ותראה מה קרה. אולי היא נכשלה. אבל היא התנגדה למה שקרה. היא לא נכשלה. היא התנגדה לפתיחה המהירה, אתה לא מקשיב. לא, אתה לא מקשיב. חברים, להגיד שישראל תהיה בעוצר עכשיו שלושה חודשים, זה באמת, אני מבטיח לך הצלחה. אבל שליטה, הרע לו. יש איזון, איזון. באמת? כן, זה הוכיח לקרוא האיזון הזה. עד ש... לא, אבל אתה רואה מה קורה לאנשים. ריקלין, אותך אולי צריך לשים בעוצר. את ישראל לא צריך לשים בעוצר. אותו צריך לשים באיזון. רגע, כי אני ימני? אתה רומז שבגלל שאני ימני? חס ושלום. לא, אתה אומר ישראל בעוצר. היא לא הציעה להכניס את ישראל לעוצר או להחזיר את ישראל לעוצר. היא רק אמרה שישראל פתחה את בתי הספר יותר מרים מכל העולם, אז למה זה נורמלי? והבנתי שכבר צריך לסיים. מה, התוכנית לא נגמרה? לא, התוכנית לא נגמרה. רן רזניק סיים. רן רזניק, הפרשן לענייני בריאות של ישראל. הבכיר, תודה רבה. רן, היית מצוין הפעם. תודה שבאת לאולפן שלנו. מבחינת הקצב היית הרבה יותר מצוין מבחינת הטורסו. והקונטרפוסטו, אתה יודע מה זה? הרבה יותר טוב. כי זה בעמידה. אולי אתה תעמוד באולפן. ביי. לא הבנתי מה עכשיו. אתה חסר שליטה, אני לא יודע איך אתה מצליח לעשות. אהלן? אנחנו אנשים בגובה הזה לא מכניסים לאולפן. כנס. זה גבוה מדי בשבילנו. כן, כי זה... עושה אותנו נמוכים. כי זה פוגע בתקרה. לא, פוגע בגבריות שלנו. זה פוגע לי בגבריות. אולי שלך. אתה, זה לא פוגע לך בגבריות? תראה איזה גובה. האמת שה... רגע, יש כל בה? מלא הגובה, אבל... יש. עולה, שמת לב שהוא שילוב של יותם זמרי ונועם פתחי? אוקיי. מה העניינים? רגע, מי אתה בעצם? אין תגובה. הוא נכנס בן אדם לאולפן, אני לא יודע מי זה, מה הוא. כן, מי אתה? הזמנתם אותי. כן. אוקיי. בסדר גמור, תומר מור, מנכ"ל מסעדנים חזקים ביחד. כן, אני דיברתי איתך לדעתי. כן, נפגשנו כמה פעמים. אנחנו גם ראינו אותו באולפן בתל אביב. נכון. נכון? איפה המסעדה שלך? כרגע אין לי מסעדה, אבל אני מנכ"ל של עמותה של מעל 1,000 עסקים מכל רחבי. טוב, בוא נהיה שני הרציניים. כמה המצב חמור, בוא תן לנו את הספיץ שלך, כמה המצב חמור של עסקי המסעדנות, ואולי עסקים בכלל פה בתל אביב ובכלל. בדיוק. אתה יכול להצטרף אם אתה רוצה. המצב קשה מאוד, תבינו. אתם צריכים להבין שהסגר הראשון, נכנסנו לקורונה, תעשייה חלשה, עמוקה בבירוקרטיה וברגולציה ובמיסוי יתר. לא היה פשוט, ועכשיו אנחנו אחרי הגל הראשון, חסין הגל השני, והמצב לא הרבה יותר טוב. הרבה מאוד, כבר מעל, קרוב ל-1,000 עסקים שכבר סגרו את הפעילות שלהם מכל רחבי הארץ, שלא חזרו לעבוד אחרי הגל הראשון, ועכשיו אנחנו מבינים שעם הגל השני הזה באמת אנחנו נצטרך לעמוד בקריטריונים האלה של ההגבלות, ואולי גם סגירה השבוע הבא, עוד שבוע, אנחנו לא יודעים מה קורה עם זה עדיין. אנחנו מדברים פה על עוד אלפי עסקים שהולכים לסגור. אבל כרגע מסעדות עובדות. מה זה עובדות? כשאתה מדבר על הגבלה של 20 בפנים, 30 בחוץ, זה... 20 בכל חדר. בוא אני אקשור לך את הרגליים עם אבנים, ואני אגיד לך עכשיו, תתחיל ללכת. תן לעזור לך, ינון, יש מסעדות שבאופן עצמני החליטו לסגור את עצמן, כי הן לא מרוויחות מספיק. נכון, זו המציאות. השאלה, האם המדינה במצב הזה, אתם מוצאים סעד מצד במשרדי הממשלה השונים שיעזרו לכם,
כי כולנו נהנים לשבת במסעדות בסוף, בצורה כזו או אחרת. תראה, אנחנו מדברים היום על דברים נורא נורא שונים. הדבר ראשון, אנחנו יזמים כולם, אנחנו לא מחפשים נדבה, ואנחנו לא מבקשים שיתנו לנו כסף. אנחנו רוצים דבר אחד, אנחנו רוצים לעבוד. תנו לנו לעבוד. לא, אבל אי אפשר לעבוד עכשיו. אנחנו מבינים את זה, ומתוך המקום הזה, הממשלה, לוקחת החלטה שהיא בריאותית, חכמה, אנחנו גם עומדים מאחורי הדברים, אין לנו שום בעיה, אבל אנחנו אומרים, אחד, אם אתם נותנים הגבלות שיהיו בשום שכל, לדעתנו, הגבלות שניתנו, הם לא... תן דוגמה להגבלות של אתכם, לא בשום שכל, מה היית מצפה? אתה עכשיו ראש הממשלה. אתה מדבר שם עם מסדנים, הנה הם פה, דבר אליהם. כל עוד אפשר לשמור על ריחוק, אפשר לייצר תו סגול לתנאים שלו והכל, אין שום בעיה לעבוד. מסעדנות, חשוב להגיד גם לקהל שלכם, מסעדנות היא לא גורם מדבק. כל התקופה של הסגר היו משלוחים, אפס התדבקויות. טקווי, אפס התדבקויות. נכון, וגם הישיבה, אגב, אמרו, אנחנו 1.2% מסך כל הדבקויות במסעדות, וגם זה לא מגיע מתוך העובדים, זה מגיע מלקוחות חיצוניים שהגיעו והדביקו. מה לומר? הם לא יודעים את זה, הרי אני לא, אתה לא חושב שממשלה שונאת מסעדות, נכון? אז למה זה? זה מגיע, אני חושב, מתחושה כללית שלקחו סיגמנטים, אמרו, ניקח את אולמות האירועים, ניקח את ההופעות, ניקח את המסעדנות, ונעשה ככה וככה. לא השקיעו, אנחנו, תראו, אנחנו כבר שנים בקשר עם הרשויות הממשלה. אוקיי, אנחנו מצד האוצר, אנחנו בקשר, מצד הבריאות, אנחנו בקשר יומיומי. לא נעשתה מהכיוון שלנו, לא הוזמנו לפגישות, לא נעשתה עבודת מטה מספיק משמעותית בשביל להיכנס, לקבל החלטה לגבי איך עושים את זה. עכשיו, שימו לב, לא יודע אם שמעתם או לא, אבל אני מניח שכן, היום, בעבודה רבה שעשינו מאחורי הקלעים, הצלחנו להכניס 20 לכל חדר ו-30 בחוץ לכל אזור. אני אומר לכם שמחר מחרתיים, אנחנו עדיין משיכים לעבוד, אנחנו נקל את זה עוד יותר. אז אני חושב שאלה נורא פשוטה. למה לעשות ואז להקל? בוא מראש נעשה את מה שנכון. אתם צריכים גם להבין, מסעדנים קמים בבוקר, פותחים חדשות, רואים, חרב עליהם עולמם, יש להם ספקים, יש להם עובדים, אנחנו מדברים פה על עשרות אלפי עובדים כרגע שיצאו לחלטים נוספים. אין בהירות לא לגבי העובדים, אין בהירות לא לגבי הפיצויים. בוא תספר לנו על עצמך, איך אתה מסתדר? אין לו מסעדה. אני יודע. אז מה אתה עושה? איך הוא מסתדר? מה, אתה עומד בראש העמותה? מה זה? אני פה לא הסיפור, דרך אגב. אני, יש לי עוד עסקים ואני מסתדר, אבל אני יכול להגיד לכם שזו תקופה קשה לכולם, גם לנו, גם הבית, צמצומים. לא פשוט, אשתי מורה, דרך אגב, אז יודעת, מי שחושב שלא מורים לעובדים קשה, מורים עובדים קשה אבל מאוד. אבל פחות יש מזכורת. כן, אבל הנקודה בוא, היא... בוא תרכז את זה במשפט אחד, כי תכף התוכנית מסתיימת. ראש הממשלה מדי פעם צופה בתוכנית שלנו. תן אמירה אחת ברורה. מה אתה רוצה מראש הממשלה? לא 20 דברים, אחד. דבר נורא פשוט, אנחנו רוצים להמשיך לעבוד בתנאי התו הסגול, לא לייצר חס וחלילה הידבקות, אנחנו לא מדבקים, המסעדנות זה מקום בטוח ונכון להיות בו, אנחנו צריכים את האפשרות לעבוד. לגבי כל השאר, אנחנו נסתדר. תודה רבה לך, ינון, איך היה לך? איתו, היה לי סבבה. ואיתי? איתך גם היה לי סבבה. האמת שהיה סבבה, זרמת הפעם. כן. לא היית שאולי. תודה, לא, אני איש זורם בסך הכל. חברים, אנחנו צריכים לסיים. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה פה גם מחר בערב. תודה, ביי, להתראות. טל?